ערב טוב, ברוכים הבאים לכנס 6 אחרי המלחמה, חזון מדיני ביטחוני לישראל. ערב טוב רועי. ערב טוב מאיה. כבר 74 ימים שצה"ל מנהל מערכה צבאית קשה ברצועת עזה. בזמן הזה ממשלת ישראל נמנעה במוצהר מלנסח יעדים מדיניים ברורים למלחמה. והיא נמנעה מלקיים דיון מקיף על היום שאחרי. אנחנו מאידך סבורים שזה הוספת חטא על פשע. ואין רגע מוקדם מדי לעשות את זה. בשעתיים הקרובות נדבר על המציאות הרצויה ביום שאחרי המלחמה, ועל ההיבטים האזוריים, המדיניים והביטחוניים שלה. בין היתר נשוחח פה עם יו"ר הקואליציה ח"כ יאיר לפיד, עם יו"ר מפלגת רע"מ ח"כ מנסור עבאס, ועם מיטב החוקרים והחוקרות העוסקים בשאלה החשובה הזאת בתחומיהם השונים. אנו גם נפנה לשמוע מהשותפים שלנו במטה החטופים בזירה הבינלאומית, הפועלים להשבתם הביתה במהרה. הכנס הזה הוא פרי של שיתוף פעולה בין קרן ברל כצנלסון ומכון מתווים. שני הארגונים הקימו צוות חשיבה משותף לפיתוח הצעות מדיניות ליום שאחרי המלחמה ולקידום חזון מדיני ביטחוני לישראל. שני הארגונים עובדים ביחידת מדיניות משותפת כדי לקדם הצעות אלו בציבוריות הישראלית ובמערכת הפוליטית. אני רוצה להודות לקרן פרידריך אברט על התמיכה בכנס הזה, ולקרן החדשה לישראל על התמיכה הן בכנס והן בהתנעת השותפות בין מתווים לקרן ברל כצנלסון. לפני שנצלול לתוכן, אני מתכבדת להזמין את יו"ר קרן ברל כצנלסון, עורך הדין חגי מרום. ערב טוב לכל באי הכנס. אני מתכבד בשם קרן ברל כצנלסון לעשות איזושהי פתיחה שעדיין לא נכנסת לתוך המתווים שידונו פה היום. אבל בכל זאת אני רוצה לברך על הצטרפות מאוד מרשימה, כך דווחתי, של אנשים שביקשו להשתתף ולראות ולחוות את הכנס הזה. ברכות לכולכם. מבחינתנו זה לא היום שאחרי המלחמה, זה החיים שאחרי המלחמה לצד הפלסטינאים משני הצדדים. אני זכיתי להימנות על חברי הכנסת שהצביעו בעד הסכם אוסלו. הסכם אוסלו הידוע לשמצה כאילו. אבל העובדות הן שהסכם אוסלו חי וקיים עד היום. ושטחי ABC מסורטטים במפות ומהווים את התשתית לפעילות גם של הצבא הישראלי וגם של הרשות הפלסטינית. נכון, זה לא הגיע לאן שזה היה צריך להגיע. אנחנו הצבענו בהיסוס רב על הסכמי קמפ דיוויד מתוך תחושה שמוכרחים לקדם את השלום ומוכרחים לקדם מערכות יחסים מוסריות בין מדינה לבין הפלסטינאים. אבל משהו התקלקל באמצע הדרך משני הכיוונים, שלא יהיה אי הבנות. הפלסטינאים לא ירדו מהרצון שלהם לסלק את ישראל בכל מחיר, וההכרה שהסכמי אוסלו הביאה מצידנו לזכותם של הפלסטינאים לשלטון עצמי, וההכרה של הפלסטינאים בזכותה של מדינת ישראל הפכה לקרקע של עימות מאוד מאוד קשה. בעיקר הפלסטינאים לא חסכו פעולות טרור, ירי בכל כיוצא באלה, וגם צבא הגנה לישראל שמנהל בשטחים את המערכת לא מתנהל שם כמו שאפשר היה לצפות שהוא יתנהל שם. גם ההתנחלות שהמשיכה והעמיקה ועברה לכל פיסטין והר בתוך השטח לא תרמה לענייננו. ואז באה עזה, הסיפור של המלחמה הנוכחית. ואחרי שהמלחמה הזו תסתיים וצה"ל
מנפץ ומשוור שם כל דבר שרק אפשר, בלית ברירה, מפני שהמלחמה הזו נפתחה ברצח נוראי ובאלימות שהאנושות לא ידעה כמוה מאז מלחמת העולם השנייה, וכעת אנחנו נדרשים לחשוב מה לעשות עם זה הלאה. אנחנו לא יכולים להישאר במצב שמדינת ישראל לא תחשוב ותחשב את צעדיה לבאות. זה לא ייקח יום אחרי המלחמה, גם לא יומיים, גם לא שנה ולא שנתיים, אבל מתווה סביר, שיהיו בו יסודות של חוק בינלאומי ושל נאורות ומוסר, ושיהיה בו משום פתרון לביטחון הישראלי ולעוטף, מחויב המציאות. ואני מאחל לכולנו דיון פורה, ולמומחים שלנו שיופיעו פה אחד אחרי השני, לנסות להתמקד בהצגת המתווים האפשריים. תודה רבה. תודה רבה חגי מירום, וללא ספק הביטחוני ומדיני והמדיני וביטחוני, בדיוק כמו שאמרת. ואני שמחה להזמין את דוקטור גיל מוסיאקו, מנכ"ל מכון מתווים. ערב טוב לכולם, ערב טוב לצופים בבית. תראו, אנחנו קראנו לכנס הזה 6 אחרי המלחמה, אבל די ברור לנו שהמערכה הזאת לא תסתיים כהרף עין. לא תנועת מחוק השניות תחזיר אותנו מתהליך של מלחמה קשה ואכזרית לתוך שלום ויציבות, אלא אנחנו נמצאים מול מערכה מורכבת, רבת זירות, מערכה שבה אנחנו רואים אומץ אזרחי וגבורה צבאית יוצאים מגדר הרגיל, אבל גם מערכה שאותה אנחנו מנהלים בשתי ידיים קשורות מאחורי הגב ורגל אחת קשורה, משום שזאת מערכה שאנחנו מנהלים ללא תכלית מדינית. והמצב שלנו בסיטואציה הקיימת היא שיש לנו טקטיקה צבאית, יש מדיניות של בנק מטרות, אבל בהחלטת ממשלה כמעט אפס עיסוק, או החלטה לא לעסוק למעשה ביום שאחרי. וההחלטה הזו כרגע פוגעת בנו בשני ממדים שונים. קודם כל היא מגבילה את היכולת שלנו להגשים את מטרות הלחימה המורכבות. מיטוט חמאס, היכולת ליצור אלטרנטיבה, היכולת להכניס שחקנים אזוריים ובינלאומיים ולשתף אותם בתהליך הניסיון הזה למוטט את חמאס. מיטוט החמאס, כמו שאנחנו יודעים, אינו רק מהלך צבאי, הוא גם מהלך מדיני ומהלך פוליטי. אבל אפילו חמור מכך, כאשר אנחנו מתנהלים במערכה המורכבת הזו ללא תכלית מדינית, אנחנו בעצם מוותרים על היכולת, או אפילו על ההזדמנות לעצב את המציאות ביום שאחרי. להפוך את האירוע, אולי הטרגדיה הגרועה בהיסטוריה של מדינת ישראל, לנקודת מפנה, לאירוע שיעצב את המציאות במזרח התיכון, והדברים האלו לא מתבצעים. ואנחנו מתנהלים ללא תכלית מדינית, כאשר מולנו אויב או אויבים, שיש להם הבנה מדינית מאוד עמוקה, והשקיעו את העשור האחרון במאמץ לאתגר את ישראל ברמה המדינית. אנחנו רואים לצורך העניין את חמאס ואת איראן כרגע, המטרות העיקריות שבעצם עבדו מאחורי התקפה שלהם ב7 באוקטובר, הם קודם כל הכנסת טרור ופגיעה בביטחונם של אזרחי ישראל, אבל היא גם פגיעה במתונים, פגיעה בניסיון להביא לפיוס בין ישראלים ובין פלסטינים, השתלטות על הגדה, היא גם פגיעה ביכולת לקדם נורמליזציה בין ישראל והשתלבות של ישראל בעולם הערבי. אז המטרות האלו הן מטרות שבעצם יוצגו על ידי איראן, ואנחנו בעצם מגיעים אחרי עשור שלם, נקרא לו העשור האבוד ברמה הדיפלומטית. עשור של החלטה שלא לקבל החלטות. עשור של אסטרטגיה שלא לקיים אסטרטגיה. היעדר כמעט מוחלט של יוזמות מדיניות. סיטואציה מתמשכת ששמה אותנו בחיסרון משמעותי מאוד מול האויבים שלנו, שאפשרה למתונים להיחלש, שאפשרה לאימפריות של טרור להתקיים ולהיבנות, גם בעזה וגם בצפון, ומול זה אנחנו איבדנו את היוזמה המדינית. וכמו שאנחנו יודעים, כאשר מאבדים את היוזמה, את היכולת להשפיע על המציאות, מה שקורה לנו הוא שאנחנו נאלצים במקסימום להתמודד עם מציאות שנכפתה עלינו, להתמודד בעצם בין אופציות רעות ובין אופציות גרועות, וזה המצב שלנו כרגע, זה מה שאנחנו חווים כיום. ולכן התכנסנו פה בעצם היום, מחד מנהיגים ומנהיגות פוליטיים, שמגיעים גם במערך הפוליטי הרשמי, אבל גם מכוחות עולים וחשובים, כמו החברה האזרחית, כמו תנועת המחאה, מחד, ומאידך יש לנו רשת מאוד רחבה כאן של מומחים ומומחיות למדיניות, והמטרה המשותפת שלנו ביחד, לנסות ולהתחיל לסרטט את הקווים ואת ההגדרות
של אותו חזון מדיני ביטחוני חדש לישראל. אנחנו נעשה את זה היום בשתי אופרציות מרכזיות. הוזכר כאן כבר הצוות שמוביל דוקטור עומר צנעני, שעוד מעט יציג את התזה שלו כאן. אבל אנחנו מדברים פה גם על עבודה על חזון רחב וגדול, שהולך שנים קדימה, בעניין של הסדרה עם הפלסטינים, יחסינו עם האזור, אבל גם אבני הדרך, גם לדבר מה שנקרא תכלס. גם לקחת את כל הכותרות שכולנו מכירים מהעיתונות ומהמדיה, בין אם זה רשות פלסטינית מחודשת, או בין אם זה שילוב כוחות משלוח אזוריים, ולהפוך אותם מסלוגנים לרעיונות מדיניות או תוכניות מדיניות פרקטיות. כל המאמץ החשוב הזה ליצור חשיבה חדשה בנקודה הקריטית הזאת. בצומת הקריטית הזאת שאנחנו מחליטים איך נעצב את המציאות של היום שאחרי, לא הייתה יכולה להתקיים ללא התמיכה המאוד גדולה של שניים השותפים המרכזיים שלנו, גם הקרן החדשה לישראל וגם קרן פרידריך אברט, ויש לי את הכבוד בהקשר הזה להזמין, להעביר את השרביט למעשה למנהל קרן פרידריך אברט בישראל, דוקטור אלף מלצר. דוקטור מלצר, בבקשה. תודה רבה, הגיא, תודה רבה, גיל, ערב טוב, and a warm welcome to all of you here in the room as well as online. I'm very pleased to address a short welcome at the beginning of this conference, which comes in a very crucial moment. We are still under the shock of the attack that happened on October 7th, the atrocities committed by terrorists from Hamas and Islamic Jihad, but also by civilians who infiltrated the places at the kibbutzim near the Gaza Strip on that morning are beyond the imaginable. I share your grief, anger, and worry, and my thoughts are with the hostages and their families. I hope that all who are still in captivity will return home. Here in Israel, we are collectively deeply harmed. However, my impression is that outside Israel, despite all the news coverage and the briefings and interviews many of us gave during the last weeks, there is still a significant number of people who have not yet understood what the shockwaves of October 7th really mean for Israel. It is indeed what we call in Germany the Zeitenwende. Nothing is the same anymore. However, the question is what comes politically out of this Zeitenwende. How this political momentum, which comes with this tragedy of October 7th, can be shaped. That exactly is the topic of our conference today, in which the Friedrich-Ebert-Stiftung is proud to be a partner. The presence of Friedrich-Ebert-Stiftung in Israel goes back to 1978. 3 months ago, I took over the position as the Foundation's resident representative in Tel Aviv. And if I look around today in this conference room studio, I see myself among friends and partners. Not only are we sharing the same values, we are also united in action. The narrative of the political right, which to a certain extent is still dominating the public discourse, ignores the obvious fact that there is no sustainable security for Israel without the Palestinians living in peace and self-determination. Sidelining the Palestinian issue is not a solution, and the lack of a political concept for the day after jeopardizes the success of the military goals in the Gaza Strip. According to the Midway Institute's survey findings conducted last month, a majority of 52% of the Israeli public supports political measures at the end of the military campaign that entail a degree of recognition of independent Palestinian sovereignty. That
is not a bad result for the beginning. Now is the moment to strengthening the Zionist left, the moment of rethinking, of revitalizing existing and creating new political concepts. It is the moment to build up new progressive political alliances and to initiate a political process embedded in the region which brings the Palestinian population in the West Bank and in Gaza perspectives for a better alternative than the status quo ante October 7th. On this way towards a future in which the state of Israel lives in security and in peace with its neighbors, as well as in the struggle to defend democracy and in the commitment in favor of an inclusive, humanistic and social society, you will always have the Friedrich Ebert Stiftung on your side. Thank you very much for your attention and a successful conference to all of us. תודה רבה. אחרי 7 באוקטובר אני חושבת שברור כמעט לכולם, יש מי שעדיין לא ברור לו שאחת מהרגליים הביטחוניות שהיו חסרות לפני 7 באוקטובר צריך אותן עכשיו להשלים. זאת אומרת שאין דבר כזה מדיני שהוא לא ביטחוני. דוקטור עומר צנעני הוא מנהל היחידה המשותפת במכון מתווים ובקרן ברל כצנלסון לקידום שלום ישראלי-פלסטיני. עומר קיבל על עצמו את האתגר הגדול הזה, לענות על השאלה הכל כך פשוטה וגם הכל כך מורכבת. אז כיצד נביא ביטחון לישראל? שלום, שמי עומר צנעני. רוב חיי הבוגרים עסקתי בענייני צבא וביטחון, ובפרט במדיניות הביטחון של ישראל בזירה הפלסטינית. שירתי באגף המודיעין, באגף התכנון, באגף המבצעים, יעצתי למשרד החוץ, למשרד ראש הממשלה. אני עוסק בביטחון באופן מקצועי, לא פוליטי. כל ענייני היה ונשאר כיצד נביא ביטחון לישראל ולישראלים. הגענו ל7 באוקטובר לאחר שכבר ניתנו הבטיחו שנים רבות שיספקו לנו ביטחון. ככל שרף ההבטחות עלה, כך דעכו הביטחון ותחושת הביטחון. מה זה ביטחון? זה כשילדים ואימהות חיים בבטחה. גם בתל אביב, גם על הגדרות, לא חוששים להיות בבית או ללכת לעבודה, לא לפחד שהאויב יירה עליהם, יגיע עד אליהם, יהרוג או יחטוף אותם. זה גם כשחיילים לא מתים במלחמות חסרות תכלית חוזרות ונשנות. ב7 באוקטובר נופצו כל ההבטחות. לא עצם ההתפרצות ההתקפית הפתיע אותנו. זה היה צפוי. אלא גודל ההצלחה המזעזעת של היריב. זה היכה אותנו בתדהמה, ולא פחות מכך בתחושת השפלה עמוקה. כעת, בצד המהלך הצבאי החיוני והמוצדק של ישראל, אנחנו חייבים לחשוב עמוק. לאן אנחנו הולכים, ובעיקר, מה יביא לנו ביטחון אמיתי. לפני כן, אני אנסה בדקות הקרובות לבדוק איך הבטיחו לנו ביטחון ותחושת ביטחון, ומה שקיבלנו זה הטבח ב7 באוקטובר. נתחיל בהסכמי אוסלו של רבין. ביקשנו לתת לפלסטינים ממשל עצמי, כאשר אנו דואגים לביטחון הכולל, גיבשנו מנגנוני תיאום, המהלך המדיני זכה לתמיכה ציבורית, סיפק תקווה בשני הצדדים, אבל בחרנו בגישה מדורגת, ללא חזון סיום מוסכם, ללא מדינה פלסטינית בקצה, וזה מה שיצר מפח ציפיות אצל הפלסטינים ואצלנו, ואפשר לחמאס שלהם ולגולדשטיינים והיגאל אמירים שלנו לרצוח בהדרגת התהליך המדיני. התוצאה הרעה בביטחון. קיבלנו טרור קטלני, נרצח לנו ראש ממשלה, וזה הסתיים באינתיפאדה שנייה קשה בהרבה מקודמתה. אז אמרנו, לא הולך בהסדר ושיתוף פעולה. אריאל שרון אמר, בואו נתנתק מהם, נשאיר אותם מעבר לגדר, אנחנו נגדל, נשגשג, נשמור עליהם מבחוץ. אנחנו כאן, הם שם. בלי הסכמים, בלי תאומים, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, נרתיע אותם, וכשנהיה חייבים, נכה בהם. ההתנתקות מעזה זכתה לתמיכה בינלאומית וצמצמה את החיכוך. אבל הקיפאון המדיני והמצור הצבאי הובילו לעוני ורעב, הגדילו דווקא את המוטיבציות לקיצוניות ולטרור. הם גם אלה שאפשרו לחמאס להתחזק ולהפוך מארגון קטן לישות סמי-מדינתית עם יכולות צבאיות שאפילו נוסו עלינו בסבבים. מהסבבים חמאס יצא מחוזק. אנחנו סיפרנו שניצחנו והרתענו. התוצאה גם הפעם, אין ביטחון. ירי מנגד, התעצמות, הסתערות על הגדרות,
הבהירו שהעניין הזה הולך להתפוצץ לנו בפרצוף. אז נתניהו אמר, בואו ננהל את הסכסוך. הפלסטינים הם הרי לא יותר מאשר רסיס בישבן. זוכרים? נסיט מהם את המבט, כמו ילד קטן שמכסה את עיניו ובטוח שלא רואים אותו. נאפשר להם לחיות בצמצום והם יעריכו את זה. נעשה בידול, נחזק את חמאס, נחליש את הרשות הפלסטינית שמאיימת עלינו בתהליך מדיני, נעשה אפילו שלום עם מדינות ערביות שמעולם לא נלחמו איתנו. הפלסטינים יקנאו ויבינו שהם רק מפסידים מהדבקות שלהם במאבק למדינה עצמאית. אלא שבינתיים חמאס התעצם, בחן אופציות, ניסה להשתלט על הגדה המערבית וחיכה לנו בפינה. אחרי שהוא הבין בשנה האחרונה שהממשלה שלנו מפלגת אותנו ומחלישה את עוצמתנו, קיבלנו לפרצוף את 7 באוקטובר. איפה ביטחון? איפה תחושת ביטחון? אז אמרנו נלך לקצוות. נכריע אותם. בואו נכריע אותם וזהו. היינו רכים מדי. נקרא להם את הצורה, נשטח את עזה, נהרוג 100,000 פלסטינים ביום, נעשה גירוש המוני. אולי נטיל פצצת אטום. ייאוש במקום תקווה, כדברי סמוטריץ'. זה הפתרון. זה נשמע טוב, מריח פתרון סופי. ועל הדרך גם יאפשר לנו להמשיך להתנחל ולהוריד מהפרק את איום המדינה הפלסטינית. זה יביא ביטחון? ממש לא. זה יביא עלינו את כל העולם ואשתו. ארצות הברית תפסיק לתמוך בנו, הסכמי השלום יבוטלו, יוטלו עלינו סנקציות שלא היו מעולם ותתפתח מלחמה כוללת בכל החזיתות. בגלל הרפתקה מטורפת של צבי יחזקאלי וסמוטריץ' נהפוך להיות מצורעים. וישראל למעשה תהפוך לקוסובו או לסוריה כיד הדמיון. ביטחון ותחושת ביטחון? יוק. מלחמת גוג ומגוג לא יכולה בהגדרה להביא ביטחון. אז היו שלקחו שמאלה ואמרו, בואו נלך על מדינה אחת, לא נצליח לחלק. הפסדנו. אז בואו נוותר על הזהות היהודית שלנו ונעניק להם שוויון לכולם, מהנהר לים. נשמע כמו אידאה מושלמת. אבל החיכוך האינסופי ייצר לנו עוד ועוד מוטיבציות לטרור ואלימות בשטח, משני הכיוונים. כאשר לא הם ולא אנחנו מוכנים לוותר על זהותנו. ביטחון? ודאי שזה לא יביא לנו. אז מה עושים? איך מביאים ביטחון? גדר אלקטרונית גבוהה ועמוקה, צבא איכותי וקטלני החזק בעולם, וכלכלה צומחת ומפותחת, הם מרכיבים חיוניים שאנחנו חייבים לשמר ולחזק כדי להשיג ביטחון מבוסס יכולות. אבל זה לא מספיק. צריך לדאוג שבצד השני ישתנו מהיסוד גם המוטיבציות להרוג אותנו. פלסטיני, חלש ככל שהוא יהיה, אם אין לו מה להפסיד, הוא יבוא להרוג אותנו, בדרך זו או אחרת. רק מאזן אחר ישנה את זה. ייצר מחיר הפסד, יעסיק אותם בעניינים אחרים, וגם יאפשר לנו להרתיע באמת. תראו, במצרים לא אוהבים אותנו, רחוק מכך. אבל הסכם השלום בין המדינות שהתבסס גם על פירוז וחיץ, וזה חשוב מאוד, אבל הוא בעיקר התבסס על מאזן אינטרסים. הוא יציב והוא מחזיק שנים רבות, לא רק בגלל שאנחנו יותר חזקים, אלא בעיקר בגלל שזה האינטרס המשותף לשתי המדינות. הסדרי השלום עם מצרים וירדן הם נכס ביטחוני ראשון במעלה. הם חשובים לביטחון של מצרים ושל ירדן, לא פחות משהם חשובים לביטחון שלנו. עכשיו אנחנו מתחילים לדבר על ביטחון. מה אם כן יביא ביטחון? קודם כל חייבים לומר זאת בכנות. אין פתרון צבאי שיכול לבדו להביא לנו ביטחון. לכן בד בבד עם המכה הצבאית והכלכלית שאנו מנחיתים על החמאס, ונחליש מאוד את יכולותיו ואת שלטונו, ונשיב כך אני מקווה במהרה את כל החטופים בריאים ושלמים, או אז עומדות בפנינו רק שתי אפשרויות, או דרך של המשך מלחמה, סיפוח, התנחלות מחדש ברצועת עזה, זה הדרך שמציעים נתניהו וסמוטריץ', או לקדם ביטחון אמיתי, על בסיס 3 מרכיבים משלימים למהלך הצבאי. המרכיב הראשון הוא אופק מדיני. תראו, הייאוש זה מה שמזין ומחזק את חמאס. זה מה שמאפשר לו לגייס פעילים במסות. זה מה שהופך אותו לגיבור פלסטין. וזה מה שמאפשר לו גם לזכות בתמיכה גורפת בציבור. אנחנו מעודדים את זה. בשנות ה-90, כאשר היה אופק מדיני, כ10% מהפלסטינים בלבד תמכו בטרור נגד ישראל. כיום,
כיום 80% מהם מאמינים שזו הדרך היחידה שישראל מבינה, כי זה מה שהסברנו להם. גם לישראלים מגיע חזון מדיני אמיתי, ולא רק חזון של מלחמה אינסופית. זה מרכיב חיוני בביטחון ישראל. זה מגלה מחירים והתחייבויות, אבל התמורה היא ביטחון. זה גם התנאי שמציב הממשל האמריקאי כדי לעזור לנו להתמודד עם האיומים במרחב כולו. המרכיב השני, שלטון פלסטיני עצמאי נפרד מישראל. הרשות הפלסטינית היא לא חמאס. כל מנהיגי ישראל יודעים זאת והסכימו לכך. חוץ מהימין הרדיקלי שמשקר ביודעין מסיבות פוליטיות ואידיאולוגיות. התיאום הביטחוני עם הרשות הפלסטינית חיוני לסיכול פיגועי טרור. לכך מסכימים כל ראשי מערכת הביטחון. למרות ההחלשה המכוונת של הרשות וחיזוק החמאס בעידן נתניהו. רשות פלסטינית לאחר שתשוקם ותיוצב, היא הגורם היחיד שיישא באחריות ל5 מיליון פלסטינים בשטחים. לא אנחנו. זה יביא ביטחון, זה גם יפנה את צה"ל לטפל באיומים הצבאיים, במקום להיות שוטר שמאבטח התנחלויות ומנהל משחקי חתול ואחבר עם נוער הגבעות. והמרכיב השלישי, ברית מתונים בהובלה אמריקאית. יש במזרח התיכון מאבק קשה ומתמשך בין מתונים לקיצונים. המאבק הזה מתרחש גם אצלנו, בתוך מדינת ישראל. היחסים עם מדינות ערב יאפשרו לנו להיעזר בהם בדרך לקידום הסדרים מדיניים, ביטחוניים יציבים. והאמריקאים הם החברים הכי טובים שלנו. הם רוצים בטובתנו וערבים לביטחוננו. וביטחון ישראל, בואו נודה על האמת, תלוי גם בגב האמריקאי, בנשק, בחימושים, בכסף. עדיף לנו שארצות הברית תהיה כאן איתנו, גם עם מגבלות מסוימות שיוטלו עלינו, על פני השתלטות רוסיה, סין ואיראן על המרחב. אנחנו לא באמת יכולים, ואנחנו גם לא באמת צריכים, לדאוג לבד לכל האיומים המורכבים שמציב לנו האזור. הבנו זאת היטב כאשר הנשיא ביידן נחלץ לעזרנו ופעל למנוע מלחמה אזורית. יחד עם האמריקאים ובסיוע הערבים נוכל לייצר פתרונות טובים יותר לביטחון. לא רק מול האיום האיראני, אלא גם מול האתגר הפלסטיני. איך נשיג זאת? תראו, יצרנו בצוות היום שאחרי, צוות מצוין עם מומחים גדולים, שאנחנו מובילים במכון מתווים ובקרן ברל כצנלסון, תוכנית מדינית אפשרית. קראנו לזה מפת הדרכים 2.0. המפה כוללת 3 שלבים. אופק מדיני מיד בהתחלה. זהו תנאי הכרחי לשינוי המסלול. אופק מדיני, גם אם זה לא נשמע פופולרי, זה אומר 2 מדינות או לא להיות. לאחר השלב הזה, אנחנו ניכנס לתקופת מעבר, שבה נקדם מציאות בין מדינתית. קראנו לזה שלום צומח, שזה הפוך מהמציאות של סיפוח ומדינה אחת שמייצרים לנו נתניהו, בן גביר וסמוטריץ'. ובסיום, שלב של משא ומתן עם הנהגה פלסטינית אחרת, ועל בסיס עדכון ותיקון של היוזמה הערבית, שלא רק יוביל לפתרון 2 המדינות, אלא זה יוביל גם להסדר יציב, וזה יוביל לנורמליזציה אמיתית במרחב. במקביל נכונן קואליציית הגנה אזורית בחסות אמריקאית, מטריית ביטחון אמריקאית, וזה פחות או יותר המפה. אבל השורה התחתונה, 2 מדינות או לא להיות. זוהי הדרך היחידה לספק ביטחון. זה עדיין בידינו, זה ביכולתנו, וזה מה שיעניק תקווה משותפת לעמים במרחב, יחזק את השפויים והמתונים על פני שואפי המלחמה והשנאה. המחירים המדיניים של כל הסדר בר קיימא אינם קלים, אך הם התגמדו לעומת התמורה האדירה, החיונית כל כך, לקיומה, ביטחונה ושגשוגה של מדינת ישראל. תודה רבה. כמו כל הדברים הטובים בחיים שלי, גם זה התחיל בגלל אשתי. אמילי מואטי ואני ישבנו בערב בבית, מטפסים על הקירות כמו רוב עם ישראל, ואז היא אמרה, שמעתי שיש איזו קבוצה של אנשים, חלקם אני מכירה, שהקימו איזה ארגון, משהו לעזור, אני אוהבת לראות מה קורה שם. בעולם יש המון סקרנות לגבי מה שקרה לנו ב7 באוקטובר. הסיפורים של המשפחות הם בעצם סיפורים שאתה מיד נקשר אליהם. יש משהו בזה שאתה יושב עם אדם בגילך, והוא מספר לך שאימא שלו חטופה, שגורם לך לחוש קשר מיידי איתו, גם כי האנשים האלה הם אנחנו. אנחנו קבוצה שבעצם התארגנה סביב המחאה, מתוך איזושהי מחשבה שאנחנו יכולים להביא את היכולות הדיפלומטיות
ההבנה שלנו על הנזק שנגרם למדינת ישראל בעקבות המהפכה המשטרית, אבל כבר היינו מאורגנים, ואז היה קל מאוד להביא אותנו לפה. אנחנו בהתחלה ניסינו קצת להבין מה המשימה, משום שהיה הרבה בלבול, אבל בסופו של דבר, כדי שתהיה עסקה, צריך שישראל תעשה את מה שצריך. כדי להבין שבאמת, כשאתה עוסק בשחרור החטופים, אז אתה לא... אז זה מה שחשוב. יום חמישי שעבר, נר ראשון של חנוכה, היינו בכיכר החטופים, שזה עוד משהו שהמטה הזה מנהל אותו. והשגנו את נוכחותו של שגריר ארצות הברית החדש, ג'ק לו, לבוא להדליק נר. והוא הגיע קצת לפני, והיו כל המשפחות בחדר שיש לנו שם בבית אריאלה, וראיתי את המחזה הזה של אנשים מן היישוב, אנשים עם חיים שלמים, אנשי מקצוע, אנשים עם קריירה, אנשים עם כבוד עצמי, שצובעים על האיש הזה, עם התמונות של הבנים או האבות או האחים שלהם, ומתחננים לרגע של תשומת לב. זה רגעים ממש קשים מבחינה נפשית, אני ממש מצטער, אבל זה מצטבר מאוד, וזה כל יום, וכל יום אתה בדברים האלה. אבל מצד שני, אתה קם בבוקר למחרת, אחרי שהלכת בערב לישון עם הקושי, ואתה אומר, I can make a difference. חייבים לעזור לאנשים האלה. חייבים לעזור להם. אם אנחנו נמשיך כרגיל לקוות שאנחנו מנהלים את הסכסוך ולא פותרים אותו, ובעצם נותנים לסכסוך לנהל אותנו, ומבזבזים את הקשב של הקהילה הבינלאומית, לא למדנו כלום. בעוד שהממשלה מסרבת בכל תוקף להציג חזון ליום שאחרי, יושב ראש האופוזיציה ח"כ יאיר לפיד הציג מתווה משלו. שוחחתי איתו על החזון שהוא מציע לישראל ועל הצעדים שיש לעשות כדי להגיע אליו. חבר הכנסת, יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד. שלום. שלום לך. אני שמח שהסכמת להתפנות בימים כאלו לכנס שלנו, של מכון מתווים וברל כצנלסון. הימים הם קשים, הם גדושים באירועים מחמיצי לב, שוברי לב, וקשה בימים אלו לנשום. בכל זאת אני מבקש בשיחה בינינו לקחת רגע צעד אחורה, להסתכל על התמונה הכללית, לנשום רגע, כי זה מה שמנהיגים ומדינאים צריכים לעשות, ולעסוק בשיחה בינינו בשאלות החשובות, הכי חשובות, שצריכות להעסיק אותנו היום, לאן אנחנו הולכים מכאן, ואיך צריך להגיע לשם. ולפני שנסתכל רגע קדימה, בכל זאת אני רוצה לעצור ולהסתכל אחורה, ללמוד קצת אולי מעבר כדי לתכנן את העתיד, ולקחת אותך לימים שלפני 7 באוקטובר, כשאתה עומד מול הציבור בישראל, ערב יום כיפור, ומזהיר, אנחנו עומדים בפני עימות רב-זירתי, אלים, ולשאול אותך, איך אתה יכול להסביר שראש הממשלה, שהיה חשוף לאותו ידע מודיעיני שאתה נחשפת אליו, לא עשה את מה שנדרש כדי למנוע את מה שקרה? קודם כל, אתה צודק, האינפורמציה הייתה שם. זאת אומרת, זה היה מעניין, אני באתי לצוות תקשורת שלי, אמרתי, אני הולך לעשות הצהרה על הנושא הביטחוני, והם אמרו לי, את מי זה מעניין עכשיו? יש מהפכה משפטית, יש זה, אין לזה שום קשר. אמרתי, אנחנו מוכרחים, אתם לא מבינים, באתי עכשיו, בדיוק חשבתי על החומר, אנחנו בדרך לעימות. עד הרגע האחרון הם ניסו לשכנע אותי לא לעשות את ההצהרה הזו. זה היה בחומר. זה לא היה דרך להתעלם מזה מרגע שעברת על החומר ברצינות, ומתוך, אתה יודע, זה סוג של ניסיון נרכש, איך לקרוא את החומרים המודיעין. ההסבר היחיד והנורא שלי לאיך זה שראש הממשלה לא עשה כלום למרות שהחומר היה שם, זה שהוא לא היה פנוי לזה כי הוא היה עסוק בעניינים אחרים. וזה, מאיפה מתחילה הטרגדיה? ברור שאתה צריך ראש ממשלה שזה עיסוקו. יש משהו
סובבתי בראש 1000 פעם מאז, אולי יותר. וזו השאלה אם אני הייתי ראש הממשלה בתקופה הזאת. האם הייתי רואה? ואני חושב שכן, מפני שאני, בנט, היינו ערניים, הייתה בנו יראת כבוד, ויש בנו יראת כבוד. עסקנו בזה כל הזמן בזהירות ובעיניים פקוחות, בלהסתכל על החומר, בלהבין את החומר, בלדעת שאנחנו לא מתעלמים מהצדדים הפחות טובים במציאות. הזכרת את בנט ואת השותפות ביניכם. יש משהו, אנחנו עדיין מסתכלים אחורה על התקופה שפעלתם ביחד, יש משהו שלמדת מאז ה-7 באוקטובר? שאמונות שהתערערו, תובנות חדשות שצמחו, אתה אומר, אוקיי, יש דברים שעכשיו אני חושב אחרת? הרבה מאוד. זה בכל הרמות. מהרמה האופרטיבית הכי בסיסית, שלמשל המושג גדר טכנולוגית ייקח לו הרבה שנים עד שהוא יחזור לחיינו. יש לזה השלכות מדיניות. כשאנחנו כל השנים אמרנו שצריך להגיע להסדר עם הפלסטינים בסידורי ביטחון מתאימים, המילים סידורי ביטחון מתאימים דיברו בזמנו על גדר טכנולוגית בבקעה. אמרו, מה שצריך שם, היה תכנון שלם, נעשה, זה היה חלק ממה שנמרוד שפר אז יצר את מפת האינטרסים הביטחוניים, וזה היה בפנים. איזה אזרח ישראלי היום יהיה מוכן להיות מוגן רק בידי גדר טכנולוגית? אז זה מהמישור הזה, ועד ההבנה העמוקה שאנחנו, אחד, נצטרך צבא הרבה יותר גדול. יש לזה השלכות כלכליות, יש לזה השלכות חברתיות, אנחנו נחזור לאיזה מודל דיפוזי בין המילואים לבין הסדיר. והשני זה שאי אפשר לחיות ליד ארגון טרור ולהניח שיהיה בסדר. אז מתוך התובנות האלו, ואתה כבר התחלת כבר לסרטט את המציאות של היום שאחרי, אצלנו במכון לפחות חושבים באופן הזוי שכדאי להגדיר לאן אתה רוצה ללכת, ואז לתכנן את הדרך לשם. אחרת, אני חושב שגם אתה התייחסת לזה בעבר, אמרת, איך אפשר, בלי תכנון מדיניות אין מדיניות, ממשלה מסודרת לא יכולה להתקדם קדימה בלי שיודעת לאן. אז לאן צריך להגיע? מה המציאות אליה אנחנו צריכים לשאוף? לא, אתה צודק, הממשלה פתרה את עצמה מלייצר תכלית אסטרטגית לסיטואציה האחרת. זאת אומרת, היא אומרת, נשמיד את החמאס, אני בעד. היא הגדירה מראש ובמפורש שלא מדברים אפילו על היום שאחרי. בגלל זה אנחנו מנהלים את אחד המבצעים הרחבים בתולדות המדינה בלי תכלית אסטרטגית שמישהו מבין. יש איזו השפעה. זאת אומרת, אני מניח שהצבא, אם היה לו תכלית אסטרטגית מסודרת, היה מעצב אחרת גם את המערכה. כי תכלית אסטרטגית מגדירה מערכה. אני פרסמתי מסמך של תכלית אסטרטגית שמגדיר לאן אנחנו רוצים להגיע, שבנו על שני שלבים. השלב הראשון זה לייצר את ה-DMZ מסביב לפרמטר, מודל של כמו אזור B, זאת אומרת כניסות ביציאות של צה"ל, שמיועד, בעצם אנחנו לא נגיע למצב של הפסקת אש מלאה, אלא על הפוגות שיהיו ארוכות, אלא אם כן נגיע להבנה, או בכל פעם שנגיע להבנה שצריך לשנות מצב טקטי, נשנה את המצב הטקטי, קצת דומה לאזור B. באזור B יש לנו כניסה ויציאה, התחלה של ארגון של הכוחות האזוריים בשביל היום שאחרי בתוך עזה. ובהמשך לייצר מערך שבו אנחנו אחראים על הביטחון, אבל יש מנגנון של מדינות ערב המתונות, של הקהילה הבינלאומית ושל הרשות הפלסטינית, שהוא המנגנון של מנהלת היום-יום העזתי. אתה מסרטט לי צעדים בדרך. ואני עדיין רוצה לשאול אותך איך זה נראה שם בסוף. מה האופק המדיני שאנחנו מדברים עליו? מהי תמונת המציאות אליה אנחנו צריכים להגיע בסוף? אני לא חושב שמה שאמרתי הוא לא אופק מדיני. אני חושב שזה לא אופק מדיני כמו שאנחנו רגילים לחשוב עליו, שבו יש ישות מדינית שמולה אנחנו ניצבים. אני אומר, יהיה מנגנון ארגון של החיים בעזה, שמורכב מקהילה הבינלאומית, היה ניסיון מעניין לשכנע את טוני בלר לעמוד בראשו, וככל הידוע, דיברתי על זה ארוכות עם טוני, ככל הידוע לי בסופו של דבר הוא החליט לא. קהילה בינלאומית, סעודים אמירתים. אם סעודים אמירתים יהיה רשות פלסטינית, כי סעודים ואמירתים לא באים בלי רשות הפלסטינית. הרשות, לא מפחד מזה, הרשות תהיה חלק מהמנגנון האזרחי. היא תצטרך לעבור שינוי אמיתי.
אנחנו לא נייבא עכשיו את הספרים שקוראים לרצח יהודים מהגדה לעזה. זאת אומרת, הרשות תצטרך להיבנות אחרת. אבל יש לה מנגנון, זה פשוט תשתית שאין טעם לוותר עליה, אין היגיון לוותר עליה, יש להם 26,000 פקידים בתוך עזה. הכתובות שלהם כבר אנחנו פחות יודעים אותם כי הבתים נהרסו, אבל הם קיימים שם, מישהו יצטרך לפנות את הזבל, מישהו יצטרך לקנות גירים ולהביא אותם לכיתה. וזה מנגנון שחבל לוותר עליו, וגם בלעדיו, בלי השימוש בו, לא נוכל למשוך פנימה את הסעודים ואת האמירתים. זה בעיניי מייצר את המהלך המעגלי שגם מחזיר אותנו לנורמליזציה עם הסעודים. הסעודים והאמירתים, גם היום הם אומרים, ללא אופק מדיני, ללא פתרון שתי המדינות, זה מה שאומרים, פתרון שתי המדינות, במתווה של היוזמה הערבית לשלום, בהתאמות כאלו ואחרות, אנחנו לא בפנים. אפילו סיור הומניטרי אנחנו שוקלים להפסיק אם אין אופק מדיני. כלומר, השאלה האם יש נחיצות להכריז מראש, ולשם אנחנו הולכים כדי לגייס את הסעודים, את האמירתים, את העולם המערבי, להתגייס למה שאתה מציע, לאיזשהו מנגנון ביניים בעצם, כן. בדרך ליצירת מציאות אחרת. אני לא חושב שיש מישהו בעולם שחושב שפתרון שתי המדינות יקרה תוך 6 חודשים, או שנה, או שנתיים, או 3. אני חושב שישראל צריכה להגדיר את פתרון שתי המדינות כיעד עתידי שלה. אני לא חושב שאפילו מישהו, שהסעודים או האמירתים מבקשים מאיתנו יותר מזה בשלב הזה, חוץ מאשר איזשהו ממד הצהרתי שאנחנו לא מוותרים על הרעיון. אני שנייה לוקח את זה רגע עוד יותר למד. יש 2 תזות בסיסיות שליוו את הזירה המדינית הישראלית במשך, לא יודע, 50 שנה, ושתיהן קרסו. וזו התזה של השמאל שאמרה, חתימה על מסמך או על הסכם שלום עם הרשות הפלסטינית תוביל לסוף הקונפליקט. לא יהיה סוף הקונפליקט. התנועה הלאומית הפלסטינית מעולם לא קיבלה אותנו, ולעולם לא תקבל אותנו, הם רוצים שלא נהיה פה. והדרך היחידה למנוע את זה, זה לשמר את כוחנו הצבאי. והתזה של הימין שאומרת שאפשר לנהל את הסכסוך לנצח בלי לנסות שום צעד לעבר הפתרון שלו, ראינו איך זה נגמר. התזה של המרכז לצורך העניין, ונדמה לי ששני אנשי מרכז משוחחים פה, גם עם הווריאנט המפלגתי לא חשוב איפה הוא נמצא, התזה של המרכז אומרת, אנחנו צריכים כן להגיע בסופו של דבר לשתי מדינות. שתי המדינות האלה לא יהיה סוף לסכסוך ביניהם באופן טוטלי, כי לא תהיה הסכמה בשאלת ירושלים, כי לא תהיה הסכמה בשאלת זכות השיבה. יהיה סדרה של בעיות, והם יהיו שתי מדינות שיש ביניהם קונפליקט. יש הרבה מדינות בעולם שיש ביניהם קונפליקט. הדרך העדיפה לנהל את הקונפליקט הוא בין מדינתי. זה פשוט דרך טובה יותר לנהל את הקונפליקט, וזה התפיסה של המרכז. זה רחוק כרגע, זה יתרחק מאוד. זה יתרחק מסיבות אופרטיביות, זה יתרחק מסיבות מבצעיות, זה יתרחק מסיבות מדיניות, אבל לא צריך לוותר על זה. לו אתה ראש הממשלה עכשיו, בסיטואציה הזאת, איזה צעדים צריך לנקוט עכשיו כדי להתקרב לאותה תמונה? קודם כל, מה שאמרנו שנינו, צריך להגדיר מסמך של תכלית אסטרטגית למערכה, להגיד שלב א', כך וכך, וזה השלב הביטחוני, אבל שיהיה מסורטט כבר שלב ב' שבו כן הרשות היא חלק מהעניין, שיהיה מסורטט שלב ב' שאומר, זה יאפשר לנו לקיים איזשהו דיאלוג משותף בין הגדה לבין עזה, זאת אומרת, אתה מדבר עם גוף אחד, והגוף הזה נוגע בגדה ובעזה, זה כבר הכניס אותנו, אלא אם כן יקרה נס פיזיולוגי כבר לתקופה של אחרי אבו מאזן. אני אומר מה אני רוצה. זה מה שתפקידה של מדינה להגיד מה היא רוצה בכלכלה, מה היא רוצה בביטחון ומה היא רוצה במדיני. כרגע ממשלת ישראל לא עושה אף אחד מהדברים. לקראת סוף השיחה בינינו, אני רוצה שוב לחזור לאותו ערב יום כיפור. ואתה הזהרת מפני עימות רב זירתי, ואמרת שבעבר ישראל ידעה מה לעשות כדי להשיב את השקט. והדגשת בעיקר אמצעים צבאיים. סגר, מודיעין, שילוב כוחות, עיבוי כוחות. האם אחרי 7 באוקטובר, כאשר אתה חושב, שוב פעם, הזכרת כבר מה למדת מה-7 באוקטובר, על הביטחון של ישראל, מה יכול להשיב את קיבוץ גבים שמתארח היום במזרע לביתו, את תושבי קריית שמונה,
את תושבי שדרות, ניר עוז, בארי, הביתה. מה הם מרכיבי הביטחון ההכרחיים? מהי תפיסת הביטחון המעודכנת לצורך העניין שלך? תפיסת הביטחון המעודכנת היא דווקא תפיסת הביטחון הקודמת, שאומרת שבין האויב ליישובים יש גב, הם תמיד רואים גב של חיילים. כשהיישובים מרימים את מבטם לעבר הגבול, הם רואים גב של חיילים שעומדים בינם לבין האויב. אנחנו נצטרך צבא מעובה, אנחנו נצטרך להרחיק ארגוני טרור מהגבול, זה נכון גם לגבי הצפון וגם לגבי הדרום. אנחנו כנראה לא נספיק לדבר על זה הפעם, אבל חלק מהבעייתיות כיום זה שפינו את כל יישובי הצפון למול איום שיכול להישאר ככה הרבה מאוד זמן ואין שום מתווה להחזרתם. ממשלה סבירה מגדירה להם מתווה שאומר, הנה 3 התסריטים שבהם אתם חוזרים הביתה ואין תסריט שבו אתם לא חוזרים הביתה. ישבתי עם ראש עיריית קריית שמונה, שאמרו לו שמפזרים את תושביו, לא אמרו לו כל כך לאן, וגם לא באמת הסבירו לו למה. אז אני אומר, אנחנו נצטרך צבא הרבה יותר גדול. הצבא הזה יצטרך להיות, מודל המילואים יצטרך להיות אחרת. המודל של מהו גבול יצטרך להיות שונה. זה עולם שלם של תפיסות מבצעיות שהולך להשתנות, ואנחנו נצטרך להגדיר את חיסול החמאס ואת החלשת כוחו של החיזבאללה. אני לא רואה חיסול של חיזבאללה כי הוא מדינתי, הוא היום ארגון מדינתי מלא, להבדיל מחמאס, בתור מטרות על של הביטחון הישראלי. הזמן קצר, לצערי, כי עוד לא נגענו בתפקיד ארצות הברית, במקומה של ישראל בעולם כחלק ממאבק גלובלי, בתהליכי הנורמליזציה, תפקידה של ההתארגנות האזורית אל מול איראן. יש כל כך הרבה נושאים שאנחנו נצטרך לשמור לשיחה הבאה שלנו. זה טוב שיש כנס שתוכלו להמשיך. אז אנחנו נוכל להמשיך ולגעת גם בהם, ואני מודה לך מאוד. תודה רבה. יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יאיר לפיד. תודה רבה, שיהיה כנס מוצלח. תודה רבה. לי באופן אישי, כרופא בריאות הציבור, היה ברור מהרגע הראשון שהמצב הבריאותי של החטופים הוא עניין אסטרטגי ממעלה ראשונה. זאת אומרת, קודם כל הם בסכנת חיים מיידית, גם כי עלולים לרצוח אותם, אבל גם פשוט כי עלולים לא לטפל כמו שצריך בבעיות הרפואיות שלהם, וגם בכל המאמץ הבינלאומי, הנושא של הבריאות שלהם הוא נושא קריטי כחלק מהתפיסה הבינלאומית לגבי השחרור שלהם. וביררתי בהתחלה והבנתי שבכלל מדינת ישראל לא דיברה עם הצלב האדום, שהוא הגורם הבינלאומי שאמון על מענה הומניטרי לאנשים שנמצאים בשבי. ועכשיו, למעלה מ9 שבועות, אנשים נמצאים בלי שיש להם גישה של הצלב האדום. זה משהו שהצלב האדום צריך להשמיע קול צלול וברור בעניין הזה. משהו בנהלים הפנימיים שלהם לא בסדר אם הם לא מסוגלים לעשות את השינוי הזה. מתי כן? אז קודם כל אנחנו רואים שעכשיו, בימים אלה, הם מדברים על זכויותיהם של האנשים בעזה, תפקידם להגן על הזכויות של כל אדם בעולם, והם לשיטתם רואים הפרת זכויות של אזרחים בעזה, לא משנה מה הסיבה, גם אם זה נזק אגבי, בסדר? אז הם מוחים כנגד הדבר הזה, בסדר גמור, חובתם לצורך העניין, אבל הם לא יכולים לשתוק ביחס לזכויות של אנשים אחרים. עכשיו, לא במצב תיאורטי אחר. ספציפית עכשיו מה שקורה בעזה, עובדה שבעניין הזה הם כן משמיעים את כולם. יותר מזה, הם מזמינים משפחות לפגישה אישית. המשפחות מדברות איתנו בתקווה גדולה, אולי יש להם איזה מידע חדש. מגיעים לפגישה אישית עם הצלב האדום, בלי מלווה מטעמנו, בלי איש בריאות שמלווה את המשפחה, ומבודדים את המשפחה מן הפרד במשול כזה, ואז בשיחה אומרים, אין לנו שום מידע חדש, אין לנו שום קשר, אבל רצינו להגיד לכם, אם אתם רוצים להציל את העיקרים שלכם, תלחצו על ממשלת ישראל שתעשה הפסקת אש. זאת אומרת, משתמשים באופן ציני במשפחות, כדי להשיג את המטרה ששוב, שאולי הם חושבים שהיא ראויה, אבל אל תעשו את זה על חשבונם של המשפחות. אני שמחה לארח את יו"ר מפלגת רע"מ, ח"כ מנסור עבאס. שלום. שלום לך. מה שלומך? בסדר, עד כמה שאפשר, מתמודדים. כמו כולנו. כמו כולנו.
אני רוצה לשאול אותך, לפני הכל אני רוצה שנדבר רגע על הפיל שבחדר. פיל קטן, הוא לא גדול. לפני שהוקמה ממשלת השינוי, ניהלת משא ומתן, מגעים עם נתניהו, להיכנס לממשלה עם סמוטריץ' ועם בן גביר. היום, אחרי כל מה שאתה יודע על החבורה הזאת, כל מה שאתה יודע, מבין ורואה על החבורה הזאת, אפשר להוריד את זה מהפרק? אני מזכיר לך, לפני כן גם המלצנו פעמיים על בני גנץ כדי שיוכל להקים ממשלה. ואז היה התהליך כחלק מהרצון להביע עמדה עקרונית, שאנחנו יכולים לעבוד עם כל חלקי החברה הישראלית, ולקיים שותפות שתביא שינוי הדדי וטיפול בבעיות העומק של החברה הערבית. זה ברמה העקרונית עדיין קיים, אבל ברמה הפוליטית להגיד לך שזה ריאלי היום, מהלך כזה, אני לא חושב שהוא קיים. אז הורדנו את הפיל שבחדר, בואו ניכנס רגע ונצלול לרעיון. 4 ימים בלבד אחרי 7 באוקטובר, בן גביר הלך לסדרות נדמה לי, עשה שם מסיבת עיתונאים, והכריז, הזהיר מפני שומר חומות 2. אנחנו כבר 74 יום אחרי 7 באוקטובר, ואני שמחה ואפילו מאוד רגועה מהאפשרות, כרגע, מהאפשרות שתתפרץ אלימות בין יהודים לערבים. הייתי שמחה לשמוע את זה מהצד שלך. מה קרה? כן, שני גורמים התאכזבו בתקופה הזאת, גם בן גביר ושות, שיותר מאשר הם הפחידו מהאפשרות הזאת של שומר חומות 2 והתקוממות או פרעות או אי סדר בחברה הערבית, אלא כמעט הייתי אומר הם קיוו שזה יהיה, כי זה היה יכול להיות מנוף פוליטי מבחינתם, ולהגיד לך שבמשך כל התקופה אנחנו זיהינו שהם מנסים כל הזמן למשוך לכיוון הזה. לשמחתי, החברה הערבית גילתה התבגרות והתנהלה בצורה אחראית כאזרחים. המחויבות האזרחית שלהם הייתה בראש סדר העדיפות, ועדיין אנחנו עוקבים ורואים את ההתנהגות, כמו שאמר המפכ"ל, 0 אירועים, התנהגות מופתית, והמילה הזאת לא באה יש מאין, אלא באה כי המציאות היא ככה. אתמול הייתי בנגב, הבדואים שילמו מחיר יקר, כמעט 20 נרצחים, חטופים שם, ולכן החברה הערבית רואה את הדברים האלו, אמנם שיש קושי וכאב עצום בלב האזרחים הערבים, לאור גם התמונות שמגיעות מרצועת עזה, יש קרובי משפחה. הנה, כאן לידינו ביפו, משפחה אחת איבדה 200 חברים מהמשפחה המקבילה שלהם ברצועת עזה. אבל בכל זאת יש איזון ויש התפכחות, ואני חושב שזה ראוי להערכה. אבל אני גם חייב להגיד מהצד השני, גם החברה היהודית התנהגה בצורה מופתית. יכול להיות שיש הזדמנות כאן ביחסים בין יהודים לערבים, אחרי 7 באוקטובר קרה משהו? זאת ההזדמנות לבנות אמון, לשמר ולפתח את מרקם היחסים, ולקחת אותו למחוזות עוד יותר טובים, ולממש את השותפות האזרחית שהתחלנו בה, ושימי לב, הצלחנו להקים קואליציה וממשלה גם אחרי האירועים של מאי 21. אז קל וחומר אחרי אירועים כאלו אפשר באמת לשלב ידיים ולחזור לטפל בבעיות העומק של גם החברה הערבית, אבל בוודאי החברה הישראלית צריכה גם טיפול רציני אחרי המלחמה. אפשר להגיד שהניסיונות של בן גביר להצית את האש גם מלכדים את היהודים והערבים סביב הרצון שלא לשחק לידיים של הימין המשיחי. אני מדברת על המחנה הדמוקרטי-ליברלי. נכון, אני זיהיתי שיש קבוצות לאורך כל מהצפון עד הדרום שעובדים ביחד, הוקמו חמ"לים משותפים. אני כל שבוע רואה כנסים, 100 אזרחים יהודים וערבים נפגשים, וגם בחיים, יום 100,000 אזרחים ערבים ויהודים נפגשים, עובדים ביחד,
ומתגברים על הקשיים שיש בתקופה הזאת, ולכן אני אופטימי בנושא הזה, אבל כפי שאמרת, אנחנו צריכים להיות זהירים, להמשיך לעקוב כל בעיה שמתפתחת פה ושם, לטפל, לתת מענה ולתת תקווה לאזרחים שהיום שיבוא אחרי יהיה יותר טוב לכולנו. כן, וצריך במיוחד לעקוב אחרי כל סוגיית החימוש של ציבור הימין בישראל. לדעתי בסופו של דבר תקום, לא צריכה לקום, ועדת חקירה, כי לכאורה המיליציות האלו שכבר מתחילים אנחנו לראות את הסימנים שלהם, זה מנוגד לעיקרון של המדינה, ונוגס בריבונות שלה ובמשילות, וזה מאוד מסוכן גם ברמה החברתית, למשפחות, בבית וכולי, וגם ברמה בין יהודים וערבים. זה דגל אדום שצריך להרים אותו. בוודאי. אני רוצה לדבר איתך קצת על הסוגיה המדינית אחרי 7 באוקטובר, ודווקא מהמקום שלך, כי אתה, אני אומרת את זה בצורה טיפה בוטה, נמנעת מלהיות מעורב יותר מדי בסוגיה הפלסטינית, מתוך עמדה שאומרת אנחנו ערבים ישראלים שחיים פה, הפנים שלנו הם פנימה, ואני יודע שזה נושא שמפלג מאוד ממילא את הציבור היהודי, אז אני לא רוצה לשחק את המשחק הזה. השאלה אם עכשיו אחרי 7 באוקטובר עמדתך השתנתה. אוקיי, שני דברים. קודם כל, אני נשאר צמוד לאג'נדה האזרחית, לקדם את התהליך הזה של שותפות אזרחית, השתלבות, ובעיקר מתן מענה לבעיות העומק של החברה הערבית. אנחנו ביום שאחרי נמשיך או נחזור להרגיש בעוצמה יתרה את ארגוני הפשע בחברה הערבית. הם פועלים כרגע. מאז, בחודשיים האחרונים, כמעט 40 אזרחים נרצחו. אנחנו לא שמים לב כי כולנו עסוקים באירוע הגדול הזה, אבל זאת אחת הבעיות שקיימת, והיא מצביעה על המון בעיות עומק בכל מיני תחומים. בעצם היא סימפטום של משברים בחינוך, ברווחה, בתעסוקה, בתעשייה, ובכל מקומות עבודה וכו' וכו'. ולכן זאת חובה גם מוסרית, גם דמוקרטית, כי אני נבחרתי על ידי האזרחים הערבים, אני אמור לשרת אותם. זה יישאר, אבל להגיד לך האירוע המז'ורי הזה, ההיסטורי, לא יכניס לאג'נדה את הממד המדיני ושיעסיק את כולנו. לצערי, במיוחד בנימין נתניהו, מאז 2009, ששם היה השיא בשיחות בין אבו מאזן ואולמרט, וכמעט חתמו על הסכם, הוא הצליח במשך 10.5 להשתיק לחלוטין את הנושא המדיני. כל מערכת בחירות היינו מדברים על כל דבר חוץ מהנושא המדיני, והתוצאה, המחדל שאנחנו נמצאים בו, אם היה מתקיים דיון, מה המצב, לאן אנחנו פונים ומתעמתים עם השאלה הזאת ועם האתגר הזה, יכול להיות שלא היינו מגיעים לכאן, ולכן הסוגיה המדינית חייבת להעסיק את כולנו, אבל אני אבוא לדיון בסוגיה הזאת לא מעמדה דוגמטית שרגילים אליה למשל חברי כנסת ערבים. אני רוצה להציג עמדה שאומרת, אנחנו האזרחים הערבים, הפלסטינאים, אזרחי מדינת ישראל יכולים לראות את התמונה, לא רק לראות, להרגיש את התמונה השלמה משני הצדדים, ברמת הפחדים, החשדנות, התקוות, החלומות של שני הצדדים, ולדעתי תפקידי כמנהיג בחברה הערבית, תפקיד החברה הערבית, לנסות לשקף את המציאות הזאת, לחזק את ההיכרות של כל צד עם הצד השני, ולנסות להיות לא גשר. אנחנו כנראה שצריכים לבנות גשרים לשלום, אחרי ההרס הכמעט מוחלט שחווינו בחודשיים האחרונים. אני טיפה אקשה לך בכל זאת, כי לא יותר מדי. לא יותר מדי. אבל נתניהו עכשיו פתח בקמפיין. זאת אומרת, גם אחרי 7 באוקטובר, שברור שצריך להיות כאן איזשהו לקח מדיני ביטחוני ביחס לפתרון בעזה. קמפיין שאומר לא חמאסטן ולא פתחסטן, עכשיו התוספת זה פתחסטן בעזה.
אבל אני רוצה כאן לשאול אותך שאלה מדינית לגבי התפיסה של הרשות הפלסטינית. האם אתה חושב שהרשות הפלסטינית יכולה לתפוס את המקום שלה בעזה, צריכה לתפוס את המקום שלה בעזה? אוקיי, לדעתי בנימין נתניהו לא מתכוון לחמאסטן ולא לפתחיסטן, כי הוא בסופו של דבר... מתכוון לבייס. כן, הוא הקונספציה שלו שטוב שתהיה חמאסטן, ותוך שתהיה פתחיסטן ברמאללה, כי זה מוריד מסדר היום את הנושא של מדינה פלסטינית. אתה אומר פה משהו נורא מעניין, אתה אומר שהוא מזהיר מפני זה, אבל הוא בעצם יוצר את זה. בדיוק, הוא בעצם, אנחנו ידענו את זה ושמענו את זה, ואפילו מעבר לבנימין נתניהו, סמוטריץ' אמר, חמאסטן במובן הזה היא נכס, כי מבחינתם היעד לא להקים מדינה פלסטינית שתיתן אפשרות לפלסטינים לממש את ההגדרה העצמית שלהם, ותאפשר למדינת ישראל גם לחיות בשלום, בביטחון, כמדינה יהודית ודמוקרטית איך שהיא קמה ורוצה להמשיך. אלו שני היעדים של הפלסטינים ושל היהודים בישראל. בנימין נתניהו לא רוצה את זה. שיגיד לנו מה הוא רוצה. אתה לא רוצה מדינה פלסטינית, אתה לא רוצה חמאסטן, פתחיסטן, אבל אתה בסופו של דבר הולך לשם. אתה הולך לשם. אתה שמחזק את הדבר, אבל תגיד לנו למה התכוונת כאשר נתת את הנאום של בר אילן לפתרון של שתי מדינות? הוא בעצמו כבר לא זוכר מה הוא אמר שם. כן, לכן קשה לקחת אותו ברצינות. אני חושב שהוא מכוון לבייס שלו, הוא מארגן לעצמו את הקמפיין, והוא בוחר יכול להיות פינה נוחה יחסית, כי בתקופה הזאת, בקושי שיש, בכאב, בטראומה שיש לאזרחים כאן, זה לא פופולרי עכשיו לדבר על מדינה פלסטינית. אפילו אנשים שתומכים בפתרון של שתי מדינות למעשה, לא רק מדינה פלסטינית, אלא שתי מדינות, אפילו, הם לא ששים לשם לדבר על זה. הם מתמודדים עם האתגר של היום ומחר, ולכן אני חושב שעדיין לא הפקנו את הלקחים מהאירוע ההיסטורי, הכואב, שהיה ב7 לאוקטובר ובעקבותיו. שאתה אומר, אנחנו לא הפקנו... ועדיין הדיון שטחי ביותר, רדוד ביותר, לא מתעמקים בשאלות היסוד. איפה טעינו? הקונספציה של אוסלו, של וואי פלנטיישן, של התנתקות, של חמאסטן, של פתחיסטן, לא חשוב. מה הלקחים שאנחנו צריכים להפיק, ואיך אפשר לחשב מסלול ולבנות אסטרטגיה ראויה, שתוביל להצלחה, לא סתם להציג אג'נדה ריקה מתוכן לצורך אלקטורלי. אני חושבת שבמשפט הזה, ומה שאמרת עכשיו מתכוון כמובן לבנימין נתניהו ומשהו. כן. אז אני חושבת שזה משפט ראוי לסיים איתו. אני רוצה להודות לך, מנסור עבאס. תודה רבה שבאת. את האורחת הבאה אתם מכירים בעיקר כחברת כנסת שבולטת במאבקים החברתיים והכלכליים שלה. בזה היא שולטת, לא מכיר הרבה חברי כנסת ששולטים בזה כמוה, אבל עבורה השאלות המדיניות ביטחוניות הן חלק מאותן סוגיות, והן לא מנותקות מסדר העדיפויות החברתי, להפך. ולכן יש לי את הכבוד להזמין את אביתר אורן מקרן ברל כצנלסון, אשר ישוחח עם חברת הכנסת נעמה לזימי על החיבור בין השניים. אליכם. היי, אהלן. היי. אז נעמה, איך צריך לראות היום שאחרי? השאלה שלנו. אז קודם כל אני רוצה לפתוח ולהגיד שהדיון הזה, הכנס הזה הוא חשוב בעצם. אנחנו כבר צריכים לסרטט לעצמנו גם חזון שהוא לא רק מתייחס לישראל שאנחנו רוצות ורוצים לראות כאן, אלא גם לתהליכים שקרו בה ולחובה שלנו להכיר במציאות שהיא מציאות שמחייבת התמודדות ברורה ועכשיו. ואמר רועי נכון בהקשר של הסוגיות שאני עוסקת בהן ביום יום, אבל באמת הן לא נפרדות. האסון הזה שקרה לנו, הוא גם מלמד אותנו על זה שכשאנחנו לא מייצרים עמדות או שיח ציבורי, ובטח לא מעשים קונקרטיים, בסופו של דבר מה שקורה לנו הוא חמור פי כמה, וכשאנחנו לא מגיעים להכרעות,
אז מה שקורה לנו הוא חמור, וזה מתחבר באמת לשני הדברים. אנחנו זה מי? מדינה. אנחנו כולנו כחברה, כמדינה, בוודאי שאני מדברת על הדרג המדיני, הפוליטי, הממשלה, אבל בסוף הוא מה שקורה לנו. מסתבר שאי אפשר לנהל את הסכסוך. כן, באמת מסתבר שהדבר הזה, שאנחנו יודעים אותו, הוא לא בר קיימא, אין לו שום חיות ושום תכלית, ובסופו של דבר הכרעות הן דבר מחייב, גם אם זה פוגע באיזה אלקטורט פוליטי, די רעשני אבל לא גדול מדי, וגם אם זה מחייב דיון נוקב, שיהיה גם מאוד מאוד אמוציונלי, אבל הכרעה צריכה להיעשות. ואנחנו רוצים שישראל שלנו תמשיך להתקיים, ישראל שאנחנו יודעים היום שהיא לא רק בית לאום לעם היהודי, היא מדינת מקלט גם לעם היהודי, גם את זה הבנו בתקופה הזו. ולכן הסדר מדיני, היפרדות ויצירת גבולות ברורים למדינה, זה לא רק אינטרס אוטופי של הצד שלי, זה אינטרס קיומי, זה אינטרס חיוני, זה משהו שסירבנו להתמודד איתו, תקופה יותר מדי ארוכה, עד כדי מצב שהוא הביא אותנו לקטסטרופה הכי גדולה שידענו, ואני רוצה גם להגיד את זה. הקונספציה הייתה שצריך להחליש את הרשות הפלסטינית, כי איתה אפשר להגיע להסדר, ולתחזק ארגון טרור רצחני. אנחנו לא היינו בעמדה הזאת. אני אומרת, אבל משהו שהוא פונה קדימה. צריך להגיע להכרעה. זה דבר שהוא באמת לא רק קיומי, הוא גם אומר לנו לאן פני ישראל קדימה, ואנחנו רוצים את המדינה שלנו גם לעתיד, ואני רק רוצה להגיד דבר נוסף, באותה שבת גם גילינו דבר נוסף, שהמערכות קרסו. הדברים האלה מקבילים. יותר מדי שנים הסתפקנו בפירורים, בעוד המערכות יובשו ויובשו והוזנחו והורכבו, כי גם מה שעשו בהן פנימה הוא תהליך השחתה שיטתי וברור, ומה שלא עובד בשגרה לא עובד בחירום. אז בכל אותם זמנים שהתעלמנו מזה, שלקבל פסיכולוג בשירות הציבורי בפריפריה, לוקח בין 1.5 לשנתיים, במרכז בין שנה, כשיש פתאום טראומה לאומית קולקטיבית המונית וקשה, אנחנו גם רואים את הקושי האדיר. וגם פה צריך להגיע להכרעות. האם אנחנו מדינת צנע, סעד תקציבי, או מדינת רווחה שדואגת לאזרחיה? ובדיוק כמו שאין לישראל את הפריבילגיה, לא לייצר לעצמה גבולות ברורים, שייצרו גם ביטחון וגם חיים ברי קיימא, באותה מידה אין לה את הפריבילגיה לא להיות מדינת רווחה, שמגלמת בחוזה הזה בין המדינה לאזרחיה, ערבות הדדית. טוב, אז כבר גלשנו מהר אני ניסיתי גם להתחבר לרועי, לחבר גם בין הדברים, ולהגיד שהדברים שלובים חד משמעית. ישראל של היום של אחרי, ישראל שאפשר לחיות בה בכבוד, וישראל שיש בה גם ביטחון לחיות. אז דיברת על הקונספציה, ודיברת על ההכרעה, ואיך בקווים כלליים צריכה להיראות ההכרעה הזאת? תראה, קודם כל זה עלינו. להציב גם חזון שהוא חזון ברור, שהוא לא חזון מתפשר, ולא חזון שהולך בין הטיפות, אלא להגיד, יש כאן סוגיות, יש כאן לאומנות משיחית, שהיא גם היא משחיתה כל חלקה טובה. אני אלך איתך גם לסיפור הכלכלי רגע. אני בכוונה עושה את זה רגע, בגלל התקופה האחרונה. שכשאנחנו רואים שיש פה תקציב קיצוצים משירותים הכרחיים בעת מלחמה, אבל סקטור בסופו של דבר לוקח לעצמו יותר מדי מהחברה הכללית. אני מדברת על כספים להתנחלויות, וגם עוד אומרים לנו שזה הולך לביטחון, כשזה לא הולך לביטחון, ומשתמשים במאמץ הלאומי, משתמשים בזמן המלחמתי, כדי להטיב עם בייס, ולא לעשות את האינטרס הלאומי, ולעמוד על הצרכים החיוניים הלאומיים. הדבר הזה שקרה לנו בוועדת הכספים ובתקציב, אני רואה אותו כסמל. זה מה שקורה כאן שנים. זה מה שקורה כאן שנים, כשאנחנו לא מטפלים באלימות מתנחלים. כשאנחנו לא מטפלים בהרכבת מערכת החינוך הממלכתית ציבורית, ונותנים באמת לחברות ספציפיות, מגזריות, לקבל תקציבים שגם לא משפרים את היכולות של אותם ילדים, ולא נותנים שוויון הזדמנויות, וגם באים על חשבון הציבור הכללי, חד משמעית. כל הדבר הזה צריך להשתנות מהיסוד.
אנחנו צריכים לעבור מתפיסה מגזרית סקטוריאלית, גם בביטחון, גם בסוגיות מדיניות, גם בסוגיות לאומיות, כלכליות, חברתיות, אל תפיסה אוניברסלית, טובת הכלל, טובת כלל הציבור. זה כמובן מתחבר גם לצמצום פערים, וגם לצמצום משוויון, וגם לחיים משותפים פנימה, אבל בסופו של דבר גם לצאת מאותה קונספציה באמת, שהכל הוא פוליטי ברמה הנמוכה ביותר, ושהפוליטי הוא לא באינטרס הלאומי. פוליטיקה יכולה לראות אחרת. היא צריכה להיראות אחרת. אנחנו צריכים גם לקבל מנהיגים וראש ממשלה, שידע גם לסיים את הברית שלו עם אנשים שמסכנים אותנו, ומנסים להציס פה עוד שומר חומות, או מציעים פצצת אטום על עזה. מה לעשות? מגיעה לנו מנהיגות אחרת שמסתכלת על האינטרסים שלנו, ממקום שצופה גם פני עתיד, ולא רק פני הישרדות פוליטית. וזה מתחבר בסוף ביחד. נעמה, ה-7 באוקטובר, לא אשאל אותך אם התפכחת, אני אשאל אותך מה הוא שינה אצלך בתפיסה האישית, הפוליטית שלך, של סדרי עדיפויות, של הצורך לדבר על נושאים מסוימים. האם הוא שינה אצלך משהו? קודם כל, מי שזה לא משנה אצלו משהו, הדבר הנורא הזה שקרה פה, הבעיה היא אצלו. אנחנו כולנו כל הזמן חושבים על מה נכון, מה לא נכון, מה היה צריך לתקן, מה לא, איפה גם אנחנו בתוך הדבר הזה. אצלי זה בעיקר מלמד גם על ההכרח לעמוד על העקרונות שלנו, ולנסות, לא, תראה, פשרות יש כשבונים קואליציה, או כשיושבים בתוך מערכת של בריתות, אבל לעמוד על הגבולות האדומים הרבה יותר משעמדנו עליהם, ויותר מזה גם לייצר סדר יום. זאת אומרת, לא להיות רק תגובתיים. זה היה נכון להפיכה המשטרית, שהיינו צריכים לייצר גם סדר יום שלא רק מה לבלום, אלא מה כן, אבל זה נכון עכשיו פי כמה. ויש עכשיו יוזמות, ויש רצון להצטרף ליוזמות, ואנחנו צריכים לגייס לזה גם ברמה הבינלאומית. אני מדברת כמובן על פתרון שתי המדינות, וכמובן יצירת הסכם מדיני, ואנחנו צריכים לא רק להיות תגובתיים, אנחנו צריכים להיות ביוזמה, וגם לגייס אלינו דעת קהל ציבורית. עכשיו, הסיפור הציבורי הרבה יותר קשה. כשאני עבדתי בשלום עכשיו, מה שעשיתי זה קורסים לדור ה-Y, בעצם להסביר על פתרון שתי המדינות, ללמד את הדור הזה שלא זוכר בכלל שיש אפשרות כזאת, שהיא קיימת, ובוא נעביר את זה הלאה, מה שנקרא. בינתיים עברנו עוד דור. לא, יותר מזה, זה לא מספיק. זה חייב לעבור רמה, זה חייב להיות משהו שיטתי, רחב אצלנו במחנה, ההבנה שבין הלאומנות המשיחית, לבין החוסר הכרעה, לניהול הסכסוך, להחלשת הרשות, לחיזוק ארגון טרור כנכס, על פי שר האוצר שלנו, בצלאל סמוטריץ', יש קו מחבר. ואנחנו צריכים לעמוד על הדבר הזה. אם עשינו פה את השיעור האזרחות הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל, בכמה חודשים, כולם נהיו מומחים של משפט חוקתי, אנשים שעוד, באמת, אני דור שגם זוכר שיח על שלום, וזוכר שזה היה משהו שעומד על הפרק. אנחנו יכולים גם בזה לעשות תהליך, ואני קוראת את תהליך ציבורי קודם כל, כי זה שאנחנו יודעים שאין לנו אפשרות אחרת, חוץ מלהגיע באמת להכרעה, וליצירת באמת גבולות ברורים למדינה, ויצירת הסכם מדיני, אנחנו גם צריכים להעביר את זה הלאה, אבל במובן העמוק, ההבנה שזה לא משהו שיבוא אחר כך. כלכלה וחברה לא יוכלו להתקיים כאן כמו שאנחנו רוצים, אם נמשיך לתת למציאות הזו, להכתיב את הטון כל פעם. זאת אומרת שגם היכולת שלנו לחיות פה בחיים, שהם חיים ראויים, שאפשר לדמיין איתם איזו מציאות אחרת, לחלום, תלויים גם במציאות הזו עכשיו, ובהגדרות שלנו, במה שנחליט לעשות פה. מה התפקיד של השמאל הציוני בתהליך היפה ומעורר התקווה הזה שאת מתארת? התפקיד הכי חשוב. תראה, יותר מדי מפלגות מהמרכז על כל גווני הימין הלאה, מתקיימות ויקומו עוד הרבה. אני גם מכירה כבר התארגנויות שרוצות לקום והכל. ואין תחליף לשמאל הציוני במובן הזה. ואני גם אגיד משהו רגע עם קצת פתוס ואנחנו נרחיב אותו. אני כבר תקופה ארוכה, עוד לפני המלחמה, מרגישה
שיש משהו בשקיעה של האומה שלנו, עם השקיעה של הרעיונות שלנו ושל הדמויות הפוליטיות, התפיסה הפוליטית יותר נכון, שצריכה להוביל אותם. והשיקום גם של מהי ישראל, אוקיי? זאת אומרת, איזה אומה ואיזה חברה שעל תשתית הזאת אנחנו נשענים, היא גם קשורה לפוליטיקה. השמאל הציוני יהיה חייב להיות דומיננטי וחזק. זה גם תלוי ציבורית ואיך שנעשה את הדברים. אז קודם כל אני אומרת, אנחנו צריכים לעשות חיבורים, וצריכים להיות ביחד, ולא להיות בפיצולים. אנחנו צריכים להיות חזית אחידה של תקווה, כן? של תקווה ממשית. וכן לעמוד גם על הבידול. הבידול של השמאל הציוני משאר המפלגות, שחלקן ליברליות ומאמינות בדמוקרטיה ליברלית והפרדת דת ומדינה, ובעוד סוגיות שגם אנחנו, הם חלק מאיתנו, כן? חד משמעית, זה לא שזה יוצא החוצה. אבל המקומות של הבידול, הברור, שהוא מייצר סדר יום אחר, זה המדיני-ביטחוני והכלכלי-חברתי. במקום הזה אין תחליף למה שאנחנו צריכים להביא איתנו בצורה הכי רחבה שיש אל משכן הכנסת ואל הממשלה. תדמיין לך שמי שמובילים את התפיסה האוצרית ביותר מדי שנים האחרונות, היו מקימים כאן מדינה. לא הייתה ישראל. לא היו נבנות פה לא תשתיות לאומיות, ולא שום תשתית רווחה שעליה אנחנו עד היום נשענים למרות הפירור השיטתי. וישראל היום היא מדינה עשירה. אנחנו במשבר כלכלי, זה נכון, אבל היא מדינה שיכולה לאפשר לנו הרבה יותר ממה שהיא מאפשרת. זה כמובן תלוי גם בזה שאנחנו נעשה צעדים מדיניים שיאפשרו להרים את הראש ולראות איזשהו אופק. זאת אומרת, זה באמת הרבה יותר פנימה, לא פעם אני אומרת, מאשר גם החוצה. זה נכון גם החוצה, זה נכון שזה יקרה בגלל המרחב שאנחנו נמצאים בו, בגלל האתגרים שהולכים להיות לנו פה, גם אתגרי אקלים וגם אתגרים ביטחוניים נוספים וגם אתגרים גלובליים אחרים. אבל זה גם נכון פנימה, כי זה יאפשר לנו לייצר פה חברה שהיא חברה הרבה יותר סולידרית והרבה יותר משותפת, ואני באמת רואה את זה קורה. זאת אומרת, אני מאמינה בזה ואני רואה את זה, אבל זה באמת גם משהו שתלוי בחיבורים הפוליטיים שאנחנו נעשה, ובמה שנייצר כלפי חוץ. השאלה האחרונה, יש סיכוי כזה, יש שמועה שצפויים שינויים פוליטיים מתישהו בישראל. יש שמועה כזאת. או שכן, או שלא, אי אפשר לדעת, אי אפשר לחזות מה יהיה מחר, אבל בעוד תקופה קצת יותר ארוכה אולי כן אפשר. אני מאוד מקווה שיהיו בחירות. כן. ויש סיכוי שנקבל איזושהי גרסה משודרגת של ממשלת השינוי, שבה היית חברת קואליציה. מה לדעתך, או מה את רואה, או איך את רואה שאפשר לנהל מאבקים, כמו שניהלת מאבקים יפים מאוד בתחומים שלך, בתחומים שאת יש לך ניסיון רב בהם, גם בתחום המדיני, גם במסגרת המאבק הזה שאנחנו מדברים עליו. קודם כל אנחנו צריכים להניח תשתית כבר עכשיו. זאת אומרת, זה לא יכול להיות משהו שאנחנו באים איתו רק בהסכם קואליציוני. התשתית צריכה להיות מונחת. היצירת הסכמות גם בינלאומיות לחלק מהתשתית הזאת צריכים להיות כבר בתוך הידברות. זאת אומרת, זה תלוי בנו במה שנעשה גם עכשיו. אני בכוונה אומרת את זה, כי זה לא דבר שאפשר לבוא אליו לשולחן המשא ומתן בהפתעה. סוגיות מדיניות הן לרוב הרבה יותר דרמטיות מסוגיות כלכליות, למרות המציאות הכלכלית שיש בישראל, שבעיניי היא לא פשוטה, לא בשירות הציבורי, לא ביוקר המחיה, לא במשברים אחרים. וגם בת מצליחה להשפיע ולשנות. אני לא חושבת שמספיק בגלל היעדר כוח פוליטי שיש לנו, הלוואי והייתי יכולה יותר, וזה משהו שכמובן הייתי מאחלת לו, אבל אני אומרת שפה זה אפילו מורכב יותר, ולכן החובה שלנו כבר עכשיו, כמו מה שנעשה כאן, הכנסים של יום אחרי, להתחיל לייצר לזה גם תשתית של שיתוף פעולה גם מימין. זה לא יוכל לבוא רק משמאל. השמאל הוא כנראה, בטח שלנו, הבסיס שייתן לזה את הכוח הכי מרכזי. אבל בסופו של דבר זה עניין לאומי וקיומי לישראל, וצריך לחבר לשם גם מימין. ואני רוצה להזכיר שמציאות כזאת הייתה בעבר. אנחנו צריכים לנתק את עצמנו רגע מימין מאוד צערורי, שתשתלט פה על הכל. ולקח כל חלקה טובה, גם בהקשרים דמוקרטיים בסיסיים, גם בהקשרים של שוויון מגדרי, או של ערבות הדדית. רגע, ואנחנו כל הזמן כשמאל תגובתיים. אנחנו כל הזמן במהלך בלימה.
את זה צריך לשנות, אנחנו צריכים להיות רותמים, אנחנו צריכים לייצר אימפקט, זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו חייב לשנות כיוון למציאות אלטרנטיבית, והזמן הוא עכשיו, הזמן הוא לא לפני בחירות. אם אנחנו מעריכים שהדבר הזה הולך להתכנס, זה הזמן כשהמציאות בשטח מכתיבה ומחייבת אותנו לא לעצום עיניים. טוב, זה הזמן, וזה הזמן לסיים גם. ושנדע גם לחלום ולדמיין וגם להגשים. בהחלט. תודה רבה, נעמה. תודה. צריך לשמוע את המשפחות, צריך לשתף את המשפחות. יש גורמים במדינה שהם זה פשוט אנטי-דמוקרטיים, הם פשוט לא מבינים את תפקידם הבסיסי לבטא, כמו שבוועדת הלסינקי, להבדיל, במחקרים רפואיים, יש נציג ציבור. כמו שבוועדת סל התרופות יש נציג ציבור, יש דרך נכונה לעשות את זה. אז כך, בכל ועדה מקצועית שעוסקת בנושא החטופים, נכון היה למצוא נציג ציבור למשפחות. ועכשיו למשל עלה הנושא של הזיהוי נעדרים וחללים. כל מיני סוגיות רגישות ומורכבות שנדרש אמון של המשפחות. אז אנחנו באנו ואמרנו, בואו, שימו משקיף מטעמנו, שיהיה נוכח בתהליך כמשקיף. כשהיה שירות ציבורי יותר חזק ומשמעותי בתחום הבריאות, ידעו להשתמש בו בשעת חירום. זאת אומרת, הייתה אחות בית ספר. אחות בית ספר היה לה גם תפקיד בחירום. ואנחנו רואים עכשיו כמה זה חשוב, ההיבטים האלה שיש שגרירה בתחום הבריאות בתוך בית הספר ושגרירה מחוץ לבית הספר, אז זה התשתית הציבורית החיונית שמאפשרת לנו להתמודד עם שגרה ועם חירום. ברגע שמפריטים את השירות הזה ועושים אותו נורא טכני, יש צוות חיצוני שמגיע ומחסן, אבל אין כתובת בריאותית בתוך המוסד, אז אנחנו מאוד מאוד מחלישים את היכולות שלנו כמדינה, גם בשגרה וגם בחירום. אז בעבר הייתה לנו תרבות יותר ממלכתית. וברגע שהפרטנו את השירות הציבורי, וזה התהליכים שאנחנו הולכים אליו, פגענו מאוד ביכולת שלנו להתמודד עם מה שהמציאות מזמנת לנו. זה לא שיטה של התנגדויות, זה צריך להיות בשילוב אמיתי בתהליכים. אבל יש לנו פתרונות טכנולוגיים, דווקא איך לשלב הרבה יותר דמוקרטיות בתהליכי קבלת ההחלטות. הממשלה, הרשות המקומית, על כל הזרועות שלה, היא צריכה לייצג את הרצון של הציבור. אבל המתח הזה בין הגורם המקצועי לציבור, איך אנחנו מחברים את זה ועושים את מה שהציבור באמת רוצה וצריך, זה אתגר מאוד גדול. אבל כמו שבמערכת הבריאות למדנו שהמטופל במרכז, ואנחנו עוזבים את הגישה הפטרנליסטית, ובסוף שהציבור והמטופל יש לו מעורבות רבה בתהליכי קבלת החלטות, ככה המדינה צריכה ללמוד בנושאים שונים של סדר היום הציבורי, ושהמציאות היא משתנה, איך עושים את זה נכון. החברה האזרחית נאבקת בחירוף, ביתר שאת, על קיומה ודמותה של ישראל מאז עליית הממשלה הנוכחית וקידום ההפיכה המשטרית. מאז ה7 באוקטובר אנחנו רואים את החברה האזרחית בישראל גם תופסת את מקומה של המדינה ומנגנוניה שהוחלשו ורוסקו לאורך השנים. מיזמי התנדבות וסיוע מרשימים ומרגשים פועלים בכל פינה בארץ. אולם עד כה נמנעה ברובה החברה האזרחית, וגם העסקית יש לציין, מעיסוק בשאלות של מדיניות. דחקו הצידה את סוגיית הסכסוך הישראלי-פלסטיני מחשש שמדובר בסוגיה רגישה מדי. ה7 באוקטובר הזכיר לנו שאי אפשר לדלג עליה. מה אם כן צריך להיות התפקיד של החברה האזרחית בעיצוב היום שאחרי? בקידום חזון מדיני ובהנפה מחודשת של הדגל המדיני. על כך ישוחחו במושב הבא 4 אנשים יקרים: מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה, רב סרן במילואים אורה פלד נקש, פעילה במאבק למען הדמוקרטיה, שיר נוסצקי, מנכ"לית עמותת האם ראית את האופק לאחרונה, ורמי הוד, מנכ"ל המרכז הרעיוני בקרן ברל כצנלסון, שהנחה את הדיון. אז שלום לשיר ולמיקי ולאורה. אנחנו נדבר כ-25 דקות. אז אני חושב שאם מישהו שלא מכיר אתכם היה מגיע
כאן עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, היה חושב שכולכם מחליפים את שירותי רווחה בישראל. לאו דווקא יודע שאתם עד לפני שנייה הייתם עסוקים, אתם, אני גם, אנחנו, במאבק בעצם נגד ההפיכה המשטרית ובעד הדמוקרטיה הישראלית. אתם, מיקי בקרן, השקעתם עשרות מיליוני שקלים, החל מבתי מלון למפונים, דרך סיוע פסיכולוגי וחינוכי, עד לשמירת על חיים משותפים ומניעת התלקחות פנימית בתוך ישראל, עד שהקמת את חמ"ל ההתנדבות ברהט, אירוע מאוד מאוד מרשים שמסייע לאלפי משפחות יהודיות וערביות, ואת אורה הספת בעצם, כן, ארגון שהיית בין המקימים שלו, Aid Coalition, לגוף שעוסק במאבק לדמוקרטיה, לגוף שעושה עבודה מדהימה באזורים של רווחה, של בריאות, מרכזי חוסן, ועל זה אני רוצה לשאול אתכם, על המעבר הזה, אם לפני 7 באוקטובר ולמשך כמעט שנה עשינו כולנו משהו קצת אחר, מילאנו תפקיד מרכזי במאבק נגד ההפיכה המשטרית, פתאום אנחנו מתעסקים בלהחליף את תפקידה של מדינת הרווחה שקרסה. ועל זה אני רוצה לשאול אתכם, אחד, איך אתם מתמודדים עם השינוי הזה, גם האישי וגם בארגוני שלכם? הרי זה מוד שונה לגמרי, מה שעשיתם לפני 7 באוקטובר, ומה אנחנו עושים היום. והשאלה השנייה, מה אתם עונים לאלו שאומרים שכל ההירתמות הזאת של החברה האזרחית הליברלית, בעצם מאפשרת למדינה גם להתחמק מהאחריות שלה לאזרחים, וגם לא לשאת במחיר הפוליטי של הכשלים שלה? אורה, נתחיל איתך. דווקא איתי. אז קודם כל, אני חושבת שמה שמשותף, אם אני יכולה לדבר בשם חבריי פה, זה שלכולנו אכפת מתושבי מדינת ישראל. אז אני אתחיל דווקא מסוף דבריך. השאלה באמת הערכית הכואבת היא, האם אנחנו מוכנים שאזרחי מדינת ישראל ישלמו את המחיר על חוסר התפקוד של הממשלה ושל המוסדות. זו שאלה קשה. יש אנשים שאומרים, כן, בשביל שהמחיר הפוליטי באמת ייגבה, צריך להפסיק לפעול. אני באופן אישי חושבת שזה באמת דילמה נוראית. אז שוב, איפה שיכולנו כארגון נכנסנו ותמכנו. אני שנייה רגע אדבר טיפה יותר על מה ש-Aid Coalition עושים. התיישבנו במהלך השנה האחרונה על התפר הזה, בעצם ניסינו להוות גשר בין המאבק על הדמוקרטיה הישראלית בישראל ויהדות העולם ובמיקוד לארצות הברית, בגלל שאנחנו מאמינים שיש ערכים משותפים ושדמותה הדמוקרטית של מדינת ישראל צריכה להעסיק גם את יהדות ארצות הברית, המרכז היהודי הכי גדול בעולם, 7.5 מיליון אחים ואחיות שלנו שם. כשפרצה המלחמה, והייתה לנו תוכנית פעולה מאוד ברורה, איך נעשה, מה נעשה, איך נחבר את המאבק על הדמוקרטיה לקהילות היהודיות בארצות הברית ובקנדה. כשפרצה המלחמה, זה היה ברור שאם אנחנו טוענים שיש קשר וזיקה וגורל משותף, המלחמה זה ההזדמנות לבטא את הקשר. אז משם קרה הפיבוט מה שנקרא, והשינוי כיוון וההתמקדות. ואני חושבת רק בשביל להחזיר את זה למקום שזה נמצא בו עכשיו, התופעות האנטישמיות שאנחנו רואים בעצם מדגישות שהגורל המשותף הוא הרבה יותר נוכח ואקוטי כרגע סביב איך יהדות ארצות הברית חובה את המלחמה. זאת אומרת, גם הם חווים סוג של חזית שם. אז נרחיב על זה אחרי שחבריי יגיבו. מיקי, כן. במקום שבו אנחנו היינו ממש ב7 באוקטובר, שההבנה שלנו שיש פה אירוע שהוא חסר תקדים, הכתה בנו באופן די מהיר, ואני חושב שגם היינו אחד הארגונים הראשונים שבעצם עשו את הפיבוט הזה, והוא נבע מכמה דברים. דבר ראשון, אני חושב שמתוך הערכים שלנו, מתוך המחויבות שלנו לחברה הישראלית, לדמוקרטיה הישראלית, לציבור שחי פה, יהודים וערבים, הבנו שאנחנו לא יכולים לא לעשות את הפעולה הזאת. זאת אומרת, הפעולה הזאת מחויבת להתקיים מתוך מי שאנחנו. אנחנו לא יכולים להיות מי שאנחנו בלי המחויבות והקשר לאנשים שחיים פה. זה היה מאוד ברור. כאשר היה לנו ברור גם באותה מידה שברור שיש מי שעושה את הפעולה המיידית הזאת ויש מי שמתארגן פוליטית. היה לנו ברור שהימין יתארגן פוליטית באותו הזמן, אבל לא יכולנו להיות אנחנו בלי לעשות את הדבר הזה. דבר שני שהוא חשוב לפחות היה מבחינתנו,
היה לנו גם ברור שיש אוכלוסיות וקבוצות בציבור הישראלי שנפגעו מה-7 באוקטובר, שלא יזכו לאותו מענה מגורמי המיינסטרים שהתגייסו לתוך הפעולה, לא מהמדינה, אבל גם לא מהפדרציות היהודיות או מהמרחבים היהודיים האחרים, והיה לנו חשוב מאוד להיות עבורם שם, זאת אומרת, היינו גם עבור תושבי אופקים ושדרות והקיבוצים, אבל גם עבור הכפרים הבלתי מוכרים, ואוכלוסיות עובדים זרים ופליטים שנפגעו, וזה היה מקום מאוד מרכזי עבורנו. והדבר האחרון, אני רוצה להגיד שאני די גאה בקרן, שהיא בנתה באופן מהיר מאוד תוכנית חירום, אבל היא כללה, רובה כלל עזרה מיידית לאזרחים, אבל היו בו עוד 3 אלמנטים, חלק מזה אנחנו רואים פה עכשיו, וכלל בעצם עזרה מיידית הומניטרית לכל מי שצריך. דבר שני, הבנו מהר מאוד שסוגיית זכויות האזרח והאדם בישראל תיפגע בעת מלחמה, פטריוטיות עולה, קולות אחרים ישר נפגעים. דבר השלישי, זה בעצם אותו מרחב של החיים המשותפים, ובאמת העבודה שלנו יחד עם, אם ראית את האופק ואיתך מעקי בנושא, לצורך העניין חמ"ל הייתה מאוד מאוד ניכרת שם, אבל בעצם איך משמרים חברה יהודית ערבית משותפת. והדבר האחרון שעשינו ביום הראשון, זה התחלנו לחשוב על היום שאחרי. שאלנו את עצמנו איך אנחנו יוצאים מתוך הדבר הזה, כאשר אנחנו מחוזקים בתור מחנה פוליטי שמציב אלטרנטיבה לכשלים הברורים שהתזה הפוליטית של הימין הייתה שם. אז אני רוצה להגיד, היינו איפה שהיו חייבים אותנו, אבל גם באופן די מיידי חשבנו על 3 הדברים האחרים. והדבר האחרון, וגם מתקשר למה שאורה אמרה, הקרן החדשה לישראל הפכה להיות ויותר ויותר עם השנים לנתיב חיבור עבור יהדות התפוצות הליברלית לישראל. אנשים שרוצים להיקשר לכאן, אבל לא מוכנים לוותר על סל הערכים שלהם כשזה מגיע לישראל. לא יכולנו לאפשר לעצמנו לא להיות הגשר הזה עבור אותם אנשים בדיוק. זאת אומרת, היה ברור שיש לנו תורמים ויש לנו תומכים שזקוקים לנתיב החיבור הזה לישראל, והם לא היו עושים את זה דרך אף נתיב אחר חוץ מאיתנו, וזה היה כבוד גדול מאוד לאפשר את זה. אני ממש שותפה לחברים שלי בתחושה שזה, קודם כל שזה בכלל לא הייתה שאלה. כאילו ההתגייסות המאוד אינטואיטיבית של כל החברים פה ובאמת של מאות אלפים בישראל, היא פשוט הייתה כי הגענו למשבר ולכאב ולזעזוע שלא חווינו אף פעם, ולכן זה בכלל לא הייתה שאלה תיאורטית פוליטית, זה היה פשוט לקום ולעזור למי שצריך עזרה. וזו הייתה התגובה האינטואיטיבית, ובמובן הזה זה באמת חלק אינרנטי מזהות של אקטיביסט. כי במהות שלנו, גם בלפני 7 באוקטובר עבדנו בלבנות את ישראל, ב7 באוקטובר לבנות את ישראל היה לא לארגן הפגנה, אלא לארגן סל עם שמן וסוכר למי שאין לו אוכל. כאילו זה היה אותו דבר, ואני גם לא חושבת שזה חיפה על ההיעלמות המטורפת של המדינה. ב7 באוקטובר זה לא חיפה על המחדל, לצערי אין לנו באמת את הכוח היה לא לתקן את מה שקרה ב7 באוקטובר ולא גם את מה שקרה בשבועות שאחרי שהמדינה לא הייתה קיימת. אחרי שאני אומרת את זה, אני כן חושבת שאם תראה את הפעולות של כולנו, בסוף אתה תמצא שם גם את הפוליטי. אני יכולה להגיד לך שהחמ"ל המשותף שבאמת הקמנו עם איתך מעקי ועם המתנ"ס ברט וכוכבי המדבר, זה באמת התחיל כפעולה הומניטרית, אבל בסוף זה לא הייתה פעולה הומניטרית. חודשיים אחרי אני יכולה להגיד לך שזה באמת גם הקרן החדשה שהתגייסו לזה מיד מתוך איזה צורך הומניטרי, בסוף זה פעולה ציבורית פוליטית. בסוף היו אנשים שניסו להפוך את 7 לאוקטובר למלחמה בין יהודים לערבים, ובסוף החמ"ל המשותף, מעבר לכמה אלפי אנשים שנהנו מהדבר הזה או התנדבו בו, הוא הפך להיות סמל ליהודים וערבים שברגע הזה עובדים ביחד למען יהודים וערבים שנפגעו מחמאס. ובמובן הזה זה בדיוק התפקיד של חברה אזרחית, אני חושבת, להיות אמיצה יותר ומהירה יותר ולהציע חזון, כשלפעמים המדינה או הפוליטיקה מגמגמת, ואני יכולה להגיד לך שבאמת בימים הראשונים שאף אחד לא הרשה לעצמו לדבר על ערבים
אזרחי ישראל, אלא אם הוא דיבר על זה שהם מצלמים בניינים או שצריך לפטר אותם, אז החמ"ל אפשר פתאום לאנשים שהם גם המדינה, מה זה המדינה? לנשיא להגיע לבקר ולגנץ ולשר הפנים ולמשלחות ממשרד המשפטים ובאמת מהמון משרדי ממשלה וראשי רשויות, ובסוף זה התפקיד שלנו כחברה אזרחית, ואני חושבת שהחברה האזרחית של המחנה שלנו בעקבות השביעי באוקטובר עשתה את זה באופן שגרם לי להיות גם מאוד גאה בלהיות ישראלית וגם מאוד מאוד גאה להיות שייכת למחנה הזה. השאלה היא כזאת, השאלה האם השביעי באוקטובר שינה את החברה האזרחית לא רק במובן של הסיוע, ובאמת העבודה הבאמת סופר מרשימה ואפקטיבית, אני חושב ששלושתכם עושים ועוד הרבה גופים אחרים, האם אנחנו נמצאים במצב שבו, כמו שרועי אמר בדברי הפתיחה שלו, אי אפשר יותר יהיה להתחמק מהנושא המדיני. אם אנחנו יודעים שמאז האינתיפאדה השנייה, בטח תחת ממשלות נתניהו האחרונות, החברה הישראלית מנסה לברוח מהנושא הישראלי-פלסטיני, והחברה האזרחית, ארגוני החברה האזרחית, המחאות החברתיות בעד הדמוקרטיה בורחות מהנושא הישראלי-פלסטיני, האם אורית חושבת שעכשיו אי אפשר יהיה יותר לברוח, ומעבר לזה, איזה תפקיד את רואה גם לעצמך וגם לגופים שאת שותפה בהם, בלהניף מחדש את הדגל המדיני ולסרטט אופק מדיני לישראל, כפי שסרטטנו אופק חברתי ב-2011 ואופק דמוקרטי במחאה האחרונה. אז קודם אני אתחיל מהסוף, כהרגלי. כן נושא, נקרא לזה הכיבוש, בתוך המאבק הדמוקרטי בשנה האחרונה, הנושא בשוליים, במרכז, אמרנו פלסטינאיות, אני אישית אמרתי בקפלן, ואני חושבת שהמסרים של סולידריות ושל הרחבת השורות היו שם גם כשהיה ברור שדגל הגוש נגד הכיבוש, דחיפות עם אחים לנשק, היו לנו כמה גלגולים של האירוע הזה. זאת אומרת, כל הזמן היה נראה שכמדינה אנחנו יכולים לברוח מהשיח הזה. אני יכולה להגיד מהנקודת מבט של איפה שאני יושבת, היום, כפעילת מחאה בהשהיה, אם תרצה, ופעילת חברה אזרחית, הסיפור של מדינה יהודית ודמוקרטית קיבל משנה תוקף. נאבקנו כל 2023 על הדמוקרטיה, ועכשיו, כמו שאני רואה את זה, אנחנו נאבקים על היהדות של המדינה. זאת אומרת שאם אנחנו יכולים להסכים שחשוב לנו שמדינת ישראל תהיה עדיין מדינה יהודית, אנחנו צריכים להבטיח את הרוב היהודי. איך מבטיחים את הרוב היהודי? על ידי גבולות ברורים. ככה אני רואה את זה. יהיו מי שלא יסכימו, אני לא חושבת שהם יושבים פה, האנשים שלא מסכימים איתנו, אבל אני חושבת שפתרון שתי המדינות מבטיח את הרוב היהודי בגבולותיה הברורים והמוגדרים וברי ההגנה של מדינת ישראל, שזה שוב לתפיסתי מה שנחשף בשביעי באוקטובר, שאי אפשר להמשיך יותר בניהול הסכסוך, אני חושבת. ואת רואה את התשתית החסרת תקדים, התשתית הארגונית והתשתית האנושית החסרת תקדים שנוצרה במחאה, שנוצרה במחאה, מתגייסת לטובת הנושא המדיני, מבינה שעכשיו אחד הנושאים הבוערים, או הנושא הכי בוער, זה היום שאחרי עזה, שאנחנו יכולים להתעורר עוד מעט, עם עוד מעט, לא רק עם שליטה ביטחונית ישראלית ברצועה, אלא גם עם התנחלויות בתוך עזה, וכפי שמיקי אמר, הימין כבר עכשיו מנהל את הקמפיין שמאשים את השמאל ואת אוסלו. האם את חושבת שאפשר לחולל את אותה תנועה שהייתה בעד הדמוקרטיה, אפילו 10% ממנה, לטובת מאבק בכוונות ההרסניות של הימין, של היום שאחרי המלחמה, לטובת מאבק למען הסדר מדיני, למען חזרה למשא ומתן, למען חיזוק המתונים והחלשת הקיצוניים, לא כמו שנתניהו אמר, האם זה דבר שאת חושבת שאפשרי, ואיזה תפקיד גם את רואה לעצמך בדבר הזה? אז אני אענה לך באנקדוטה, בסדר? פעולת המחאה האחרונה שלקחתי בה חלק, קרתה ברביעי באוקטובר, הייתה סוכת אימהות מול הבית של גלנט, ביחד עם פעילות מאוד ככה נוכחות, והקראנו את שבועת האימהות, ואמרנו לא לשווא, לבשנו טישרטים שלא לשווא, ומה שנאמר שם, בגדול היה, אנחנו כאימהות, לא ניתן לילדינו ליפול, זה מילים מצמררות בדיעבד, על מזבח של חזון משיחי, עבור מדינה לא דמוקרטית. יצאתי מהאירוע הזה ברביעי באוקטובר, נסעתי הביתה מהמקם, ואמרתי לעצמי, אורה פעם הגזמת. באירוע כזה עוד לא הייתי, עם אמירה כל כך שנשמעת כל כך אפוקליפטית וכל כך ככה נבואת זעם כזאת שחורה,
וביום שבת בבוקר פתחתי את הארון והחולצה שלו לשווא הייתה מונחת שם. האם כל תנועת המחאה תלך בכיוון הזה? אני חושבת שלא. האם יש מספיק קולות בתוך תנועת המחאה שיגידו את זה? כן, כי אני אומרת לך, דה פקטו עמדתי שם ואמרתי והשמעתי את הקולות האלה ביחד עם חבורה אמיצה של נשים, שאמרה את הדברים האלה גם לפני השביעי באוקטובר. איך, מתי, כן עכשיו, לא עכשיו, אני חושבת שהקולות של המחאה, הדור הבא או הגלגול של אחרי המלחמה, כבר מתחילים להישמע. ושוב, גם בתגובה לדברים שאתה מתאר והתהליכים המפחידים שדיברנו עליהם, שמנסים לקרות לנגד עינינו של לחזור להתנחל בעזה, להקים מחדש את גוש קטיף, כל מיני דברים כאלה שהם מבחינתי דברים מאוד מדאיגים. אני חושבת שיש מספיק קולות מתונים ושפויים שיתקוממו ויעצרו את הדבר הזה בגופם, במידת האפשר. רוצה להאמין. מיקי, אתה לפני זה דיברת על הקמפיין של הימין שכבר מתחיל, שיש לו בעצם שני כובעים. אחד זה להאשים את השמאל בכל מה שהיה, כלומר בכל כישלונות נתניהו, ושתיים זה לחזור לגוש קטיף. אתם סוג של כן, חללית האם נקרא לזה, כן, של החברה האזרחית בישראל. הגוף, כן, הכי ותיק, הכי גדול, הכי משמעותי, גם מבחינה כספית, גם מבחינה ארגונית. איך אתה רוצה להוליך את הספינה הזאת של הקרן החדשה לישראל על המון ארגונים שלה, כדי להניף מחדש את הדגל המדיני, שבוא נאמר ביושר, ואני אומר גם על הגוף שאני מוביל, לא הנפנו אותו מספיק גבוה ובצורה מספיק גבוהה בשנים האחרונות. איך אתה רואה את זה קורה? איך אתה רואה את הקמפיין של החברה האזרחית הליברלית מול הקמפיין של הימין על דעת הקהל בישראל? תשמע, זו שאלה מורכבת. אני חושב שיש פה כמה רבדים. יש את הרובד האידיאולוגי. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם כל להיות מאוד ברורים. אם בעבר חשבנו שהסיפור הוא הסיסמה, היום אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו בעצם מציעים. זאת אומרת, מהי תפיסת הביטחון הרלוונטיים לישראלים ופלסטינים, שתאפשר את המשך חיים שלנו ביחד. לדוגמה, העובדה שהמקום היחיד שבו יש ביטחון בישראל זה מקומות שיש בהם הסכמים. ירדן ומצרים זה שתי הדוגמאות הטובות ביותר שבהם ישראלים, גבולות שישראלים חיים בהם בביטחון, וזה מקומות שיש בהם הסכמים. אבל לא רק זה, אני חושב שבסופו של דבר הרעיונות, זאת אומרת מה אנחנו בעצם מציעים, אחר כך השיח, ושלוש, אני חושב שזה משהו מאוד משמעותי, זה יכולת העמידה המשותפת. יכולת העמידה המשותפת זה דבר שאנחנו כמחנה הכי חלשים בו בסופו של דבר, כי אני חושב שהרעיונות שלנו בסופו של דבר ברורים, העדנים מוכרים לכולנו, כולנו יכולים לחזור מהיוזמה הסעודית דרך הפרמטרים של קלינטון ולכל מיני מאפיינים מהסוג הזה, אבל וגם אותו דבר לגבי תפיסת הביטחון. אני חושב שהמקום שבו אנחנו חלשים זה המקום שבו אנחנו מסוגלים לעמוד איתן למול מתקפות, לא לפחד להיות מי שאנחנו, לומר אנחנו יש לנו מה להציע, אנחנו יכולים להציע את זה ביחד, אנחנו לא חוששים להתאפס למי שמימיננו ומשמאלנו, יש לנו גבולות רחבים יותר, זאת אומרת אנחנו רואים את זה בצורה מפחידה בימין, איך בצלאל סמוטריץ' הופך להיות פתאום מיינסטרים והימין מחבק אותו. אני חושב שמרחב הגבולות, זאת אומרת בין הפעילים האקטיביסטים שמגנים על פלסטינים בגדה ובעצם כך מונים טרנספר טוטלי בשטח C שאחריו יגיע אובדן הדרך הטוטלי, זאת אומרת, ועד אנשים שהם מתוך המרחב הצבאי שיודעים לתת תפיסת ביטחון מלאה, צריכים להבין שהם חלק מאותו מחנה, יש להם אסטרטגיות שונות, יש להם טקטיקות פעולה שונות, אבל המשימה בסופו של דבר היא משותפת, ואני חושב שזה בעצם האתגר. האתגר הוא לא אתגר רק קמפייני או אידיאולוגי, הוא אתגר של יכולת עמידה וחוסר פחד. דיברנו על זה קודם בחוץ, זאת אומרת, הרי בסופו של דבר אותם קמפיינרים ימנים, לא אכפת להם אם עושים את הקמפיין נגד הקרן החדשה לישראל, נגד האחים לנשק, או מחר זה יהיה מישהו אחר, זה מבחינתם בדיוק אותו מהלך. הפחדים והבלימה של האמירה הפוליטית נמצאת רק אצלנו. אני יודע, ואני אומר את זה יותר מזה, אחד הדברים שאני נחשפתי להם בצורה די מדהימה במחאה האחרונה, זה כמות התמיכה שהייתה ברעיון של אין דמוקרטיה עם כיבוש בקרב רוב מוחץ של אנשי המחאה,
ואותם אנשים, בעיקר אלה שחשבו את זה, לא אנשים שלא חשבו את זה, היו אלה שפחדו ובלמו את השיח הזה, כי אמרו מה יגידו ה-0.0001% שתומכים בגדעון סער ורוצים לבוא ולהיות על במה כזו, ואני חושב שזה צריך להיעלם לחלוטין. שיר, את בעצם עשית המעבר הזה, כלומר, באת מהעולם החברתי ומעוד עולמות, והקמת ארגון שכאילו אחת התכליות שלו זה להניף מחדש את הדגל המדיני, אז אולי בעצם כולם צריכים לעשות את מה שאת עשית היום. לא מומלץ. לא, אבל ברצינות רגע, 2011 ו-2023 לפני השביעי באוקטובר, זה כאילו, על להשתמש בביטוי להניף מחדש את הדגל המדיני, זה קצת מאתגר, כי ברמה הציבורית זה לא היה על סדר היום. עכשיו, המחאות היו על מה שהיה על סדר היום, הייתה בעיית דיור, ועכשיו הייתה בעיה של הפיכה משטרית, זה היה מיידי, והנושא המדיני, גם למי שזה היה חשוב לו, ברמה הציבורית, זה היה כמו לנסות להדליק אש עם גפרורים רטובים. לגמרי. עכשיו זה לא המצב, הגפרורים, מה זה יבשים? אנחנו פשוט הולכים על מצע של גפרורים, שלא נאמר על דלי של חבית של שמן. אי אפשר לא יהיה לדון בשנה הקרובה בנושא המדיני. לא משנה איזו ממשלה תהיה, היא תצטרך לקבל הכרעות דרמטיות שעשרות שנים לפחות קדימה נצטרך להתמודד איתם, ולכן זה בלי קשר רק לחברה האזרחית או למחאה, זה יהיה על סדר היום. ולכן האתגר המחאתי, אני חושבת שהוא יהיה קטן יותר. אני דווקא חייבת להודות, שאני חושבת שהאתגר הגדול פה הוא הרבה יותר מנהיגותי. ופה אני דווקא אומרת, לא, אנחנו לא הבעיה, דווקא במובן הזה, עכשיו מיליוני אזרחי ישראל מסתכלים ושואלים את עצמם, איך אני מוודא שזה לא יקרה לי? איך מבטיחים לי שזה לא יקרה שוב? ובמובן הזה חשוב רגע להגיד בכנות, שההנהגה הפוליטית שלנו שותקת מול הדבר הזה. להוציא, באמת שמעתי שיאיר לפיד היה פה היום ודיבר על זה שצריכה לקום מדינה פלסטינית, אבל אפילו לא ברזולוציות של בדיוק איזה כוח ישלוט בעזה, אלא להציע חזון קדימה של להגיד איך ישראל יכולה להבטיח שילדים לא יירצחו בביתם. והדבר הזה הוא קודם כל מנהיגותי, ואז זה לא כזה משנה מה אנחנו נעשה כחברה אזרחית, אם לא יהיה מי שירים את הכפפה בצד השני. ובהקשר הזה, אני אוהבת להסתכל על מלחמת יום כיפור, כי משתמשים עכשיו הרבה בדיבור על מלחמת יום כיפור, ובעיקר משתמשים בזה בנושא המחדל. אבל זה גם רפרנס מאוד מעניין, כי בעקבות מלחמת יום כיפור קרו שני דברים מאוד משמעותיים, שזה השלום עם מצרים, שעל זה אוהבים לדבר ויותר מוכר, והדבר השני זה גוש אמונים, שזה של הציבור, זה לא מוכר. אנשים לא יודעים שהתנועה האידיאולוגית הנחלית הוקמה בעקבות יום כיפור, וזה די מדהים לראות את זה, כי אתה רואה באמת מגמות סותרות שנולדות מאותו אירוע, וזה גם ברור שזה מה שיקרה בעקבות האירוע הזה, שהוא פי 3 יותר עוצמתי כרעידת אדמה מיום כיפור, ולחזור לגוש קטיף קיים, כמגמה הוא קיים, הוא נולד, הוא כבר שם, השלטים כבר תלויים ברחבי מרפסות, ואז השאלה מול זה, מה המגמה שאנחנו מציעים, ואיך אנחנו מחזקים אותה, איך אנחנו מוודאים ש30 שנה מהיום, זאת היא המגמה שהציבור הישראלי אימץ. בבקשה. אני רוצה להגיד משפט אחד על הסיפור של המנהיגות. אני חד משמעית מסכים עם שיר על סוגיית המנהיגות. אני אגיד יותר מזה. התחושה הבלתי נסבלת שהמנהיגים שלנו עדיין פועלים על פי סקרי דעת קהל ולא על פי מה נכון ביטחונית ומדינית לישראל היא מתסכלת, בעיקר למול מנהיגות הימין שבסופו של דבר לזכותה יאמר, יודעת מה הכיוון, יודעת מה הדירקטיבה ומובילה את הציבור לחשוב כמוהם. זאת אומרת, שילמנו מחיר על פוליטיקת דפי המסרים והסקרים, וכאילו פוליטית במחנה שלנו שום דבר לא השתנה. אני חושב, וזה אני חוזר לכן מה שאמרתי, שאחד הדברים שיכולים לשנות את זה, זה מרחב אזרחי מספיק חזק שתומך בהליכה לכיוון הזה, ודורש מאותה מנהיגות להגיד מה קורה בתחום המדיני. כי מה שקרה עד עכשיו, הסקרים הראו שלא צריך לדבר על התחום המדיני, אז לא דיברו על התחום המדיני. הרי אנשים כמו אייזנקוט דיברו על האיום הביטחוני
בשנה האחרונה יותר מכל דבר אחר, הם ידעו לאן זה הולך. ואני גם אגיד יותר מזה, חלק מהאנשים האלה יודעים מה מציאות שלא זה ולא זה, של אי הכרעה מביאה אותנו. אז אם אתם יודעים, ואתה יודע את זה, כי אתה יושב איתם בחדרים, ואז הם לא מסוגלים להוביל את הציבור שלהם, כי הסקר שלהם הוא אחרת, זה בושה וחרפה, ואני חושב שזה בדיוק התפקיד שלנו, להגיד זה בושה וחרפה, וזה לא נעים, כי בסוף זה אנשים שאתה רוצה גם לעבוד איתם. אבל זאת הסיטואציה שאנחנו חיים בה כרגע. טוב, חברות וחבר, תודה רבה לכם. היה מאוד מעניין, ואני חושב שגם חשוב. נמשיך. אני חושב שהרגע הזה, שהוא לכולנו קשה מאוד אמוציונלית, ויש הרבה פחד והרבה, אבל דווקא מאנשים שמסתכלים על הדיפלומטיה בזום אאוט, רואים פה הזדמנות גדולה. הזדמנות גדולה שאתה רואה פתאום את מנהיג העולם החופשי מחויב לסיפור הזה בצורה שלא ראינו בעבר. המאמר שהוא כתב הנשיא ביידן בוושינגטון פוסט, זה מבחינתי חלום מתגשם שהוא שם את פתרון שתי המדינות בצורה מאוד משמעותית, את התובנה שחייבים revitalized Palestinian Authority כדי למלא את הוואקיום של חמאס, ההבנה שיש פה איזושהי הזדמנות גם שהשותפות שלנו האזוריות, שהם כולם רוצים שחמאס יושמד, אבל קשה להם מאוד עם ההשלכות של הפעולה הצבאית ויהיו מוכנות להתגייס למשהו אזרחי. ובגדול הקונסנזוס יש כיום בעולם, למעט אולי ממשלת ישראל, איראן וממשלת החמאס בפתרון שתי המדינות, זו הזדמנות גדולה. ואני מקווה שבאמת כמו שיצאנו מהטרגדיה ומהטראומה של מלחמת יום כיפור לתהליך שבסוף הוביל לשלום למצרים, שזה גם מה שיקרה פה בהקשר הפלסטיני, שאתה מוסיף לזה גם את האלמנט הסעודי, שעוד לפני ה7 באוקטובר חיפשו איזושהי דרך להפוך משהו משמעותי, וכשאתה מצרף לזה את ההתעוררות הליברלית שהייתה בישראל לפני ה7 באוקטובר, אני חושב שיש פה כל מיני חלקים בפאזל שאפשר לעשות מהם חזון ושינוי כיוון משמעותי שהמדינה שלנו צריכה. ובכן, הגענו לפאנל המסכם של הכנס, וזה יהיה פאנל אחר מכל מה ששמענו עד כה. הוא יהיה פאנל אחר כי עד כה התייחסנו וניתחנו וחשבנו על המערכה בעזה כעניין ישראלי. הסתכלנו על המערכה בעזה מפרספקטיבה ישראלית. וחשוב להבין שאומנם הלחימה מתרחשת בגזרה מקומית יחסית מצומצמת בעזה, אבל המערכה בעזה היא לא עניין מקומי. היא סוגיה אזורית מרכזית, היא סוגיה גלובלית. ואם לא נבין את זה, גם לא נדע לתכנן את היום שאחרי ואת הדרך לשם בצורה טובה, נהירה וישימה. ובשביל כל זה, הזמנו לכאן 4 מומחיות ייחודיות שיספקו לנו מבט על המערכה בעזה מפרספקטיבות שונות, אחרות. דוקטור שירה עפרון, מנהלת המחקרים ב-Israeli Policy Forum. Israel Policy Forum. דוקטור מאיה סיון, מנהלת תוכנית יחסי ישראל-אירופה במתווים. מומחית מספר 1 בארץ לאיחוד האירופי. בר אפפורט, מנהלת התוכנית לקיימות מדינית אקלימית במכון מתווים. ודוקטור מורן זגה, עמיתת מחקר ומדיניות במכון מתווים. זה אחת המומחיות הבולטות בארץ למפרץ. אז אני קודם כל, וראשית לכל, מודה לכם. ואני רוצה לפתוח ראשית כל איתך, שירה. למעשה עם השחקנית הכי חשובה, אל תעלבו, כן? אבל השחקנית הכי חשובה שמעצבת את המערכה בעזה היום, וזו שגם תהיה אחראית על עיצוב היום שאחרי, ידידתנו הגדולה ארצות הברית. אשמח אם תוכלי להתייחס לפרספקטיבה האמריקאית, להסביר לנו קצת מה האינטרסים של האמריקאים, של ביידן, באזור ובכלל, ומה הם היו רוצים לראות שקורה כאן מתוך אותם אינטרסים. אז ערב טוב, תודה רועי על ההזמנה, וכיף להיות פה עם מומחיות שאני כל כך מעריכה וחברות, ושפו על זה שיצא לכם פאנל נשים כשהמנחה הוא גבר, זה בדרך כלל הפוך. קשה מאוד לדבר על אינטרסים אמריקאים, ומה זה אמריקה, והאם זה ממשל או קונגרס או ציבור, וזה אני אנסה להתמקד רק בממשל עצמו.
ולדבר על התמונה הגדולה, כי אני חושבת שבניגוד למה שאנחנו נוטים לחשוב לפעמים בישראל, המזרח התיכון הוא לא אינטרס ליבה של ארצות הברית. הוא כבר לא אינטרס ליבה של ארצות הברית די הרבה זמן. מהסיבה הפשוטה שארצות הברית כבר לא תלויה בנפט, היא יצואנית אנרגיה בעצמה. יש אינטרסים אסטרטגיים במזרח התיכון, כמו ביטחונה של ישראל, חופש הניווט, מה שנקרא נתיבי השייט, שניהם ככה אפס מאותגרים כרגע, אבל מבחינת מה שארצות הברית רוצה לראות באזור, זה בעיקר שקט, ולכן אם אנחנו הולכים אחורה אפילו לשלושה ממשלים האחרונים, ראינו בעיקר עיסוק במה שנקרא פיבוט, יציאה מהמזרח התיכון ותעדוף של הנושאים האסטרטגיים, בעיקר סין, ניסיון להביא לשילוב, אינטגרציה מוגברת של ישראל במזרח התיכון ודי-אסקלציה בין השחקנים השונים, כדי שתהיה פה רשת ביטחונית ושמירה הדדית, כדי שארצות הברית תוכל לעשות פחות בייביסיטר על השחקנים האזוריים ולהתמקד באמת בדברים שלה, ולהקדיש את הקשב לרוסיה, לסין, לשינוי אקלים, לבינה מלאכותית, הדברים שבאמת ארצות הברית רואה אותם כגדולים. אני חושבת שחשוב להסביר בהקשר הזה, ממשל ביידן הוא אפילו עוד יותר ייחודי מהבחינה הזאת, שבעוד שהממשלים הקודמים כן הייתה להם גישה טיפה יותר אקטיבית לסכסוך הישראלי-פלסטיני, גם לטראמפ, גם לאובמה ניסה, ממשל ביידן הוא בעצם הממשל הראשון מאז בוש האב, שגאה בזה שאין לו גישה פרו-אקטיבית לסכסוך הישראלי-פלסטיני. זאת אומרת, אנחנו נעקוף את הישראלי-פלסטיני. לא הייתה לו. לא הייתה לו, לא, עכשיו אין ברירה, אנחנו בעולם אחר, אבל לא הייתה לו גישה פרו-אקטיבית. שומר החומות פתאום טלטל, הם הגיבו, בראייתם הם סגרו את האירוע די בהצלחה, מרגיעים את איראן, מנסים לעשות די-אסקלציה עם השלוחים, ואני חושבת שאנקדוטלית, אם אתם זוכרים פה, ב-Foreign Affairs, שזה מגזין אמריקאי מאוד מאוד נחשב, ג'ייק סאליבן, היועץ לביטחון לאומי, שרק יצא מישראל עכשיו, פרסם מאמר כמה ימים אחרי השביעי באוקטובר, כי זה יוצא בפרינט, אז הוא כתב את המאמר לפני, והוא כותב שם, המזרח התיכון הוא במצב הכי שקט שאנחנו מכירים, האסטרטגיה שלנו מצליחה, שנקרא לא התיישן משהו. מגיע השביעי באוקטובר, ובעצם מטלטל את כל הנחות היסוד שלהם. פתאום אין עיסוק ברוסיה ובסין, למרות שכמובן זה משפיע במזרח התיכון על הכל, אלא יש רכבת אווירית של בכירים לישראל, העברת נכסים אסטרטגיים משמעותיים, נוסעות מטוסים, חיילים במסות, חימושים, קווים אדומים לחיזבאללה, לאיראן, חות'ים, שהם היו בתהליכי שלום ופיוס מול כל השחקנים האחרים, החות'ים פתאום שהתחילו כסולידריה, מתוך סולידריות עם חמאס, להתקיף קצת מכליות וספינות עם קשר כזה או אחר לישראל, פתאום תוקפים את כולם, משבשים את כל השינוע הימי, מעלים את מחירי הנפט, וארצות הברית מוצאת את עצמה שקועה במזרח התיכון הרבה יותר ממה שהם היו רוצים. עכשיו, זה גם מגיע לציבורים שלמים באזור עם סולידריות כלפי הפלסטינים שהם מתפתח סנטימנט אנטי-אמריקאי עמוק, וכמובן זה גם מאתגר את ביידן בבית, צריך לומר. המלחמה הזאת יכול להיות שהיא תעלה לו בבחירות. סיכוי די סביר שהיא תעלה לו בבחירות. מבחינת מה שהוא היה רוצה לחזור לראות במזרח התיכון, בעצם הם היו רוצים לסגור את האירוע הזה כמה שיותר מהר, ולחזור לשגרה, חזל"ש. זה מה שהם היו רוצים. האם זה אפשרי? האם בכלל אפשר להגיד שיש סיכוי למנוע את המשך ההתקפות של החות'ים, עוד התפוצצות בצפון, חזית שנייה או שלישית בגדה המערבית, מה שנקרא פה יהודה ושומרון? אנחנו ככה mixed bag בינתיים. אוקיי, תודה שירה. עוד נחזור לדון בארצות הברית, יש לה עוד תפקיד מכריע כאן, אבל אני רוצה לפנות לידידתך הקרובה, גם ליד הכיסא, אבל אירופה, ידידה שהולכת יד ביד, לפעמים, אלא אם כן זה טראמפ, אבל הולכת יד ביד עם ארצות הברית. אירופה שקועה, משקיעה הרבה שנים בסכסוך הישראלי-פלסטיני, אולי היחידה כמעט שמשקיעה לאורך שנים בתחזוקת הרשות הפלסטינית. כיצד אירופה רואה את המערכה שמתנהלת עכשיו בעזה? ממה היא מודאגת? מה מעניין אותה? מה מעניין אותה עכשיו? מה מדאיג אותה ומה מעניין אותה? ומה היא שמה את הדגש עכשיו מבחינתה? אז אני אגיד שאירופה באמת פחות מנסה לצאת מהמזרח התיכון, ואמרנו פעם באחת הפגישות שלנו
גם כשאתה מנסה לצאת מהמזרח התיכון, בסוף המזרח התיכון רודף אחריך. ואירופה מבינה את זה ומבינה את זה יפה. אנחנו השכונה האחורית, אנחנו החצר האחורית של אירופה, וחוסר יציבות כאן משפיע ישירות על אירופה בבית. הוא משפיע בעלייה של איומי טרור מבפנים בתוך אירופה, הוא משפיע באנטישמיות ואיסלאמופוביה ובקיטוב חברתי גדול נגד המנהיגים שתומכים בישראל. ופה אולי רגע הזמן לעצור שנייה ולהגיד, לפני שאני אשלים את התמונה איך זה משפיע על אירופה, מה בעצם העמדה של אירופה? כי היא לא מקשה אחת, גם בארצות הברית את מדברת על קונגרס וסנאט והממשל של ביידן, ואירופה היא הרבה יותר מורכבת מאשר, האיחוד האירופי זה 27 מדינות, יש לנו את בריטניה. אז במשך חודשיים וחצי של לחימה, אירופה תומכת בישראל, וזה לחלוטין לא מובן מאליו. היא תומכת בזכות של ישראל להגן על עצמה. היא מציבה דרישות לישראל, יותר סיוע הומניטרי, פחות פגיעה באזרחים ופתרון מדיני. אותן דרישות שארצות הברית מציבה, ואנחנו רואים פה תאום טרנס-אטלנטי בכל מיני, בתנאים לסיום המלחמה וליום שאחרי. אז כבר אנחנו באמת רואים את התאום הזה. עכשיו, אירופה היא שחקן בינלאומי משני. לא יעזור, היא לא ארצות הברית, ואין לה את ה-hard power, את הכוח של נושאות מטוסים שארצות הברית יכולה להביא, אבל כמו שציינת, יש לה את הכוח הכלכלי. אז תכף אני אגע גם בזה. אנחנו כן רואים שבמשך חודשיים וחצי, האיחוד האירופי נותן לישראל איזשהו קו כמעט פתוח, להמשיך ולהגן על עצמה ולהמשיך ולמוטט את החמאס. וזה אינטרס אירופי ראשון במעלה, שהגורמים הקיצוניים שחמאס מייצג אותם פה, באמת התמוטטו כמה שאפשר מבחינה צבאית. בנוסף לזה, אנחנו כן רואים התחלה של כמה מדינות באירופה, ספרד, אירלנד, בלגיה ומלטה, שכן קוראות לאחרונה להפסקת אש, אבל לפני 3 ימים, דיוויד קמרון, בריטניה, אנלינה ברבוק, שרת החוץ של גרמניה, מפרסמים מאמר ששם הם המציאו איזשהו מושג חדש, הפסקת אש ברת קיימא. ובעצם במושג הזה הם אומרים, אנחנו לא קוראים להפסקת אש עכשיו, אנחנו נותנים לישראל את הזכות להמשיך להגן על עצמה, להמשיך לנסות ולהילחם ולמוטט את החמאס מבחינה צבאית. אנחנו כן מאותתים לישראל, שוב, רוצים יותר סיוע הומניטרי, רוצים פחות פגיעה באזרחים, רוצים שחרור חטופים, רוצים אופק מדיני. אבל נותנים לישראל את הגב להילחם, כי אנחנו רוצים להוריד פה את הקיצוניים, כדי לתת אופק לפתרון מדיני, אופק לפלסטינים. וזה באמת משהו שהאירופים עסוקים בו הרבה יותר. פתרון הסוגיה הפלסטינית, 2 מדינות לשני עמים, זה פתרון שאירופה מסכימה עליו כבר מ-1980 והלאה, והיא בעצם מובילה את החזון אז. היא לא הייתה שותפה כל כך לתהליכים האלה לאחרונה. עכשיו, אני אחזור רגע למה שמטריד את אירופה. אז דיברנו על התראות טרור, יש גם כמה פיגועים קטנים שמתחילים, עצרו לא מזמן בדנמרק ובהולנד פעילי חמאס שרוצים לעשות פיגועי טרור באירופה. הכיתוב, דיברנו, כיתוב חברתי ופוליטי. בסוף המלחמה פה, ראינו את הבחירות בהולנד. חירט וילדרס, ימין קיצוני בהולנד, מקבל 37 מושבים מתוך 150 בפרלמנט ההולנדי. ויש לזה התכתבות ישירה עם המלחמה בעזה. הפחד מהאסלאם הקיצוני ומטרור וכדומה עולה מאוד חזק. אחד מהאינטרסים המרכזיים של אירופה זה למנוע הסלמה לצפון, כדי למנוע גלי הגירה של פליטים שיוצאים מלבנון, היה וישראל תחליט לטפל בחיזבאללה שם. זה עלול לערער את כל לבנון, גלי פליטים שמגיעים מסוריה לטורקיה בחזרה לאירופה. אירופה לא רוצה הגירה בשום צורה שהיא, לא מעוניינת בהגירה מהאזור הזה. ויש פה עוד הרבה מאוד אינטרסים אחרים, גם כלכליים, כי לנגד האינטרסים האלה יש גם הרבה הזדמנויות שאולי נדבר עליהם בהמשך. תודה מאיה. כן, אנחנו עוד נחזור באמת על ההזדמנויות ועל תפקיד של אירופה בזירה המקומית. אני רוצה לפנות אלייך בר, לך יש פרספקטיבה ייחודית, את לא מייצגת כאן איזושהי מדינה או שחקן שחשוב להכיר את האינטרסים שלו, אלא בעצם מבקשת מאיתנו לא להתעלם מהמציאות הפיזית שבה אנחנו חיים. את מביאה מסגרת תפיסתית חדשה, שדרכה ניתן וצריך להבין את המציאות ולתכנן את הפעילות בה. מסגרת שמבינה שחייבים לשלב בין תכנון וביצוע מדיניות, לבין התייחסות לסביבה הפיזית ולמשבר הסביבתי שאנחנו נמצאים בו, ומשפיע באופן עמוק על החיים שלנו, ומשפיע על היכולת שלנו לחיות חיים בני קיימא, לא רק הפסקת אש בת קיימא, אלא חיים בני קיימא, שניתן יהיה להתקיים בניר עוז ובקריית שמונה ובניר יצחק ובשדרות ובבארי ובעזה וברמאללה. וזו תפיסה של קיימות מדינית אקלימית.
וכשאת בוחנת את המערכה בעזה דרך הפרספקטיבה הזאת, ואת ההתנהלות של המערכה, האם אנחנו בדרך להשיג את המטרה שלנו, ולספק חיים שניתן לקיים אותם? מציאות שניתן לקיים אותה לאורך זמן. לאיזה נושאים וסוגיות אנחנו צריכים להפנות את תשומת הלב שלנו היום, כדי להצליח בצורה טובה יותר להשיג חיים בני קיימא כאן? תודה רבה, רועי. ואני אגיד קודם כל שאני שמחה לשבת בפורום הזה, וזו זכות גדולה. והצגת כבר בכמה מילים את השחקן שאני מייצגת. בעצם התפיסה של קיימות מדינית אקלימית אומרת שכשמשבר האקלים, כשהעולם מנוהל תחת משבר האקלים, ואולי ינוהל עוד תחת משבר האקלים, המערכת המדינית חייבת להתאים את עצמה למציאות הזאת, ולהתחיל לאמץ לתוכה כלים ועקרונות ומחשבה של קיימות ושל חוסן, כדי שהיא תוכל להמשיך להתקיים. ואני אנסה להדגים את העקרונות האלה כשאנחנו באמת מסתכלים על המערכה בעזה. אז איזושהי שאלה הראשונה זה בכלל מה זה מערכת מקיימת, שיש לה עתיד, שמאפשרת חיים. ואני חושבת שאם מסתכלים על המדיניות הישראלית בעשור וחצי האחרונים של ניהול סכסוך, אנחנו מבינים כמה הדבר הזה הוא לא בר קיימא. בסוף לנסות לנהל סכסוך, להכיל אותו, לצמצם אותו, להימנע בכל מחיר מפתרון של סכסוך, זה דבר שאנחנו משלמים עליו, כי זה בדיוק ההפך מלקיים אותנו ולאפשר לנו רווחה וסגסוג ועתיד. זה מחלה חיים של אנשים צעירים, של ילדים, זה גוזל אותם. ואני חושבת שהמערכה בעזה היא עוד דוגמה למחיר הכבד שאנחנו משלמים על זה שלא הולכים לעבר פתרון, והוכחה לזה שסכסוך זה לא דבר בר קיימא. וזה כאילו להגיד את המובן מאליו, אבל אולי גם צריך לחזור על זה בניסוחים חדשים. עוד עיקרון מאוד חשוב של התפיסה של קיימות מדינית אקלימית, זה שצריך לגזור את הפעולות בהווה מתוך תמונת עתיד רצויה. אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו רוצים, לאן אנחנו הולכים, ומתוך זה להחליט מה אנחנו עושים היום. אי אפשר לנהל מערכה צבאית מתוך תחושת נקם על 7 באוקטובר. ואני חושבת שכל המהות של הכנס הזה היום זה להסתכל קדימה ולעשות את מה שלא עושים בדרג המדיני היום. להסתכל ולשים לנו חזון ולשים לנו אופק שאליו אפשר לכוון וממנו לגזור את מה שאנחנו עושים. ואני יודעת שהמדינה הזאת נמצאת בתחושות שלנו, כולנו ב7 באוקטובר ואנחנו בהישרדות, ולא ברור איך אפשר להסתכל על העתיד כשיש חטופים ונלחמים, אבל אם אנחנו לא נתחיל לחשוב ולתכנן את העתיד שלנו, אז אני לא יודעת לאן נגיע מפה, ואני חושבת שרק אם תהיה הבטחה לעתיד טוב יותר, נוכל להתחיל בכלל תהליך של שיקום. ועוד עיקרון מאוד מהותי של התפיסה הזאת, אומרת שהכל מתקיים בתלות גומלין. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לנתק מערכות, לא מערכת מדינית, ואנחנו רואים את זה עם התלות של ישראל בארצות הברית, ובמדינות המפרץ, ובקטר, ובמצרים, והתלות הזאת היא גם, יש לה יתרונות, וצריך לתת לה את המשקל שלה. היא מהווה איזושהי מערכת של איזונים גם, ושל בלמים, היא גם שומרת עלינו בהרבה מאוד מובנים. יש לה גם אתגרים משלה, וגם שיש תלות למערכת הסביבתית. ואת זה אנחנו כבר, הקולות האלה עולים מהשטח, כשמדברים על עלייה של תחלואה בעזה, על ביוב שזורם ברחוב ומגיע דרך הים למתקני התפלה שלנו, על צפיפות קשה ועל מים מזוהמים, ועל מחסור במזון ועלייה של מחלות שלאט לאט כבר היום אומרים שהם יתפשטו לתוך המרחב הישראלי, החומה לא תעצור אותם מלהגיע אלינו, ואנחנו באותו מרחב. בריאות הציבור בעזה זה בריאות הציבור בישראל, אז זה גם איזושהי הבנה מאוד חשובה שאני חושבת שהתפיסה הזאת עוזרת להטמיע. תודה. בר, עוד נשוב אלייך כמובן, כי הפרספקטיבה הזאת מספקת לנו, בעזרת אותם עקרונות מאוד מאוד פשוטים, תובנות שנשמעות כמו אמיתות כל כך ברורות מאליו, כמו שאמרת, שחובה להגיד אותם. נדמה שבמציאות שלנו חובה להגיד אותם. ואני רוצה לפנות אלייך, מורן, שמחזיקה בפרספקטיבה נוספת, שחשוב להכיר ולהבין. את כתבת
הרבה בשנים האחרונות בנוגע לאינטרסים השונים של מדינות המפרץ בקידום היחסים שלהם עם ישראל, וגם ביחס לסוגיה הפלסטינית. מאז הסכמי אברהם במתווים אנחנו עסוקים בהובלתך בשאלה איך ניתן למנף את הסכמי אברהם לטובת קידום שלום ישראלי-פלסטיני. ועכשיו אני רוצה להיעזר בעצם בידע הייחודי שלך, בהיכרות שלך עם מדינות המפרץ, להפנות את המבט קדימה עוד פעם, כמו שממליצה לנו בר, ולשאול אותך למעשה את אותה שאלה בדיוק, רק בתנאים אחרים. כיצד ניתן למנף את הסכמי אברהם ליום שאחרי בעזה? ואני אשמח אם תוכלי להתייחס בתשובה שלך, גם איך זה מסתדר עם הנוכחות הבולטת של קטר עד כה בזירה. אז קודם כל נגיד שמדינות המפרץ זה גם, כמו שאנחנו מבינים, לא מקשה אחת, לא כמו האיחוד האירופי וארצות הברית, ושום דבר שאנחנו נוטים להכליל. ולכל מדינה, לאיחוד האמירויות, לערב הסעודית, לבחריין, לקטר, שלא לדבר גם על כווית ואומן, יש אינטרסים אחרים, יש נוכחות שונה בעזה, ורצונות אחרים, שאיפות למה הם היו רוצות לראות. ועד כמה הן מוכנות להיות מעורבות. מה שאנחנו מכירים היום, צריך לשים את זה על השולחן בשביל להבין מה צפוי לעתיד. עם הבנות שיתכנו שינויים מסוימים לאור ה-7 באוקטובר. מה שאנחנו רואים היום זה באמת, כמו שציינת, מעורבות קטרית מוגברת מאוד, שעולה על כל היתר, ולצידה, או קצת אחריה, איחוד האמירויות מאוד מאוד מעורבת, והרבה רחוק מזה, יש לנו מעורבות, בניגוד למה שנהוג לחשוב, של ערב הסעודית ויתר מדינות המפרץ. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על, מנסים לדרג ככה כמותית, את מידת המעורבות של מדינות המפרץ, אז קודם כל בראש ובראשונה יש לנו את קטר, אחרי האיחוד האמירויות ואחרי הכל היתר. למה זה חשוב לשים את הדברים על השולחן? כי אנחנו מבינים כמה מדינות המפרץ מוכנות להילחם על עזה, כמה הן רוצות להיות בעזה, כמה הן מוכנות להיות חלק גם מהפתרון העתידי, כמו שאתה שואל, ביום שאחרי. אז צריך להבין מה היה עד היום, ואיך אפשר לשנות את זה אחר כך לטובתנו, כי אנחנו מבינים שיש בתוך הדבר הזה מגבלות ותנאים לא רצויים עבור ישראל. עכשיו, צריך גם לזכור שהסכמי אברהם יצרו פה תנאים שונים שתארו לכם את המצב של המלחמה בהיעדר יחסים בין ישראל לאיחוד האמירויות, או בניתוק מוחלט עם ערב הסעודית, שאנחנו מבינים שיש יחסים מתחת לשולחן עם ערב הסעודית. ולהסכמי אברהם, במובן הזה, יש יתרון מאוד גדול תחת המצב הכל כך נוראי שנקלענו אליו, שבעצם זה שהם היוו תשתית, תשתית לשיח, תשתית להבנה, תשתית להעברת מסרים, לרצונות משותפים. אני מאוד מקווה שברגעים האלה יושבים נציגים ישראלים ונציגים אמרתים, ואולי בחריינים ועוד, שמנסחים ביחד את הארכיטקטורה האזורית ביום שאחרי. אני מקווה שהשיח הזה לא מתקיים רק בינינו לבין עצמנו ועם האמריקאים. אני מאוד מקווה שזה מתקיים גם עם השותפים במרחב הערבי, ושלא לדבר על המצרי והירדני וכולי. זה דבר אחד. עכשיו, כן חשוב להסתכל על הדברים האלה, גם אם ננתק רגע את ישראל, מה שקשה לעשות מתוך המשוואה הזאת, צריך להסתכל על שני דברים פה. אחד, על הקשר, על היחס של מדינות המפרץ להנהגה הפלסטינית, שזה יחס שהוא מאוד בעייתי, הוא מגביל מאוד את איחוד האמירויות ואת ערב הסעודית מלצעוד קדימה בקשר הזה עם הפלסטינים, כי אנחנו יודעים שיש בעייתיות ביחסים עם אבו מאזן ברמה הפרסונלית, וכמובן עם הנהגת החמאס. ולכן קטר צעדה קדימה בקשר הזה על פני האחרות. והדבר השני זה התחרותיות. התחרות בין מדינות המפרץ, על מי מתערבת יותר, מי מתווכת, מי משלמת יותר ופועלת יותר למען התנאים וההומניטריה של הפלסטינים. ובמובן הזה יכול להיות שאנחנו רואים פה שני שינויים. אנחנו צפויים לראות שני שינויים לאור התנאים המשתנים. אחד זה כנראה בעקבות החלשות החמאס, אז כבר בהינתן הנהגה פלסטינית מתונה, או כזאת שמדינות המפרץ, יתר מדינות המפרץ יוכלו לדבר איתה, זה כבר יאפשר לאיחוד האמירויות ולערב הסעודית ולבחריין לנקוט יותר פעולות בזירה הפלסטינית, כשהפעם אפילו גם דרך ישראל ובשיתוף עם ישראל. ופה יש יתרון ומקום לאופטימיות. הדבר השני שמשתנה זה שאנחנו רואים מגמה
של שיח ושל שיתוף פעולה בין קטאר לבין השכנות שלה. וזה משהו שהוא מאוד חשוב שאנחנו נהיה ערים לו, כי אנחנו נוטים להסתכל על זה כמשהו דיכוטומי. יש את קטאר ויש את כל יתר המדינות. היום התמונה שונה. היום קטאר משתפת פעולה, כמו שאנחנו רואים את זה באופן הדוק עם מצרים, עם ערב הסעודית, עם איחוד האמירויות, שמקבלת את השייח תמים, האמיר של קטאר, בכבוד מלכים, ומנסים ביחד לייצר פרויקטים משותפים, ולא מן הנמנע שביום שאחרי אנחנו נראה את כל המערכה הזאת, או את כל המערכת האזורית הזאת בעזה, מתנהגת לגמרי אחרת ממה שראינו עד היום כמדינות בודדות, אלא בשיתוף פעולה. תודה, מורן. את מציגה כאן תמונה שהיא הרבה יותר מורכבת, אולי גם יותר מדויקת ממה שנהוג להתייחס אליה בתקשורת הישראלית, בשיח הישראלי, הן ביחס לקטאר והן ביחס למדינות המפרץ בכלל, ואת מבקשת בעצם ניסוח של מדיניות הרבה יותר מורכבת מצד ישראל, אבל ייתכן שזה מה שצריך, כלומר, להכיר את המציאות ולהתייחס אליה, ולא לבנות אותה בעצמנו כפי שהיא נוחה לנו. תודה, אני עוד נשוב אלייך, אבל בשלב הזה אני רוצה להמשיך ולהסתכל רגע על היום שאחרי, ולשאול אותך, שירה, שוב, לחזור אלייך, ולהמשיך בעצם עם מורן. הסכמי אברהם היו במידה רבה פרויקט אמריקאי. הוא שירת, כמו שאת בעצם אמרת, הוא שירת את האינטרסים האמריקאים, הגלובליים של ארצות הברית. אני משאירה כאן ארכיטקטורה אזורית, תסתדרו, אני סומכת עליכם, אני יכולה לצאת ולהתעסק בדברים שמעניינים אותי יותר. ובמידה מסוימת, אפילו אולי במידה רבה, גם ארצות הברית ימצא את התזה של נתניהו, שניתן לדלג על הסוגיה הפלסטינית, אל עבר אותה ארכיטקטורה אזורית, והיא תספק את היציבות ואת הביטחון האזורי. עכשיו, אל מול המערכה בעזה, יש סיכוי שארצות הברית תשנה את התפיסה. בסבב הראשון אמרת, בהחלט יכול להיות שהם ימסגרו את האירוע, ישקיטו אותו, וימשיכו הלאה אל עבר האינטרסים השונים, כי מפת האינטרסים שלהם לא השתנתה. אולי הם רק יחזירו את השד לבקבוק וימשיכו הלאה. אבל כשמשקללים את כל האירועים עד עכשיו, מה-7 באוקטובר, מה שלמדנו, את ההתנהגות של הממשל האמריקאי, של ביידן, איך את רואה את ההמשך מכאן? טוב, אז זו באמת שאלה שהיא מאוד מאוד מורכבת, כי אין לנו מה שנקרא כדור בדולח, ואנחנו לא, אי אפשר לראות קדימה. כמובן שאני חושבת שאנחנו, אני לפחות כאזרחית ישראלית ואמריקאית, חושב שאנחנו באמת ברי מזל שביידן הוא הנשיא ברגע הזה. כי מפסיביות בנושא הזה בעצם הגיעו בשיא האקטיביות, כולל בינתיים לפחות, מניעת התפתחות מלחמה נוספת, ביטחונות, כמובן את החימושים לישראל, אבל גם סיוע ישראלי קצת, אנחנו נקרא לזה לחץ ישראלי, אבל זה גם סיוע לנו לרדת מהסולמות האלה שאנחנו אוהבים לטפס עליהם. ולמנוע משבר הומניטרי בעזה, הכנסת דלקים, כרם שלום, זה לא היה קורה בלי לחץ אמריקאי, ועוד כל מיני דברים באזור. עכשיו, השאלה אם כנגד מול האקטיביות הזו, אנחנו גם נראה משהו, מה שנקרא ביום שאחרי. ממשל ביידן אמר 2 מדינות, כמו האירופאים, יש להם תנאים די ברורים. הכניסו טרמינולוגיה חדשה, Revitalized Palestinian Authority, כאילו מונח חדש שלא היה בלקסיקון. והשאלה, ובאמת מה שהייתי מקווה שהם יעשו, זה ייצקו תוכן לכל אחד מהדברים האלה, וייצרו מעין איזושהי, אפילו מפת דרכים, כולל שלבים, מה צריך לקרות, יש את היום שאחרי המלחמה, ואז את היום שהיום אחרי המלחמה, כי יהיו המון שלבי ביניים, הרי בסופו של דבר, שאנחנו מדברים על, ויש תוכניות, ואני יודעת שבפרויקט שלכם התעסקתם בזה, אבל יש מרכיבים של כוח פלסטיני מקומי, וסיפוק צורכי האוכלוסייה, והסיפור ההומניטרי שהאירופאים בעיקר מממנים, סיפור העיצוב, סיפור השיקום, שאנחנו פה בסדר גודל אחר לגמרי ממה שהתרגלנו, והצטרכו פה קואליציה של מימון וכנסים. סיפור, מה שנקרא, הסדר הציבורי, החוק, אולי כוחות שיטור, תמיכה ערבית, מנופים על הרשות הפלסטינית לעבור את הרפורמות שהיא באמת צריכה לעבור, כי הרי זה לא שהרשות הפלסטינית יכולה לחזור היום לעזה, לג'נין ולשכם היא לא יכולה להיכנס, היא צריכה המון עזרה, אבל לתת את הביטחונות לישראל, שזה בסדר, לקחת סיכונים, להתמודד עם האום,
שזו חזית שגם ישראל והאו"ם היום צריכות לעבור איזה רפושמר שרק ארצות הברית יכולה לעשות את זה, ובמידה מסוימת, זה הקלישאה הזאת של המשפט הזה, אני לא טובה בסרטי אבל זה נראה לי ספיידרמן, נכון? With great power comes great responsibility. בעצם, ורועי, אני יודעת שזה גם משפט שאתה מסכים איתו, יש סיכוי שמי שיעצב פה את היום שאחרי זה לא ישראל ולא הפלסטינים, היום שאחרי בתרחיש הטוב זאת תהיה ארצות הברית. תודה, שירה. אני אמשיך, מאיה, ממש שאלה פשוטה וישירה, מה יכול וצריך להיות התפקיד של האיחוד האירופי? בתמונה הזאת שבמקרה הטוב ארצות הברית מובילה, במקרה הרע אף אחד לא מוביל. איפה אירופה נמצאת בתוך זה? איך היא משרתת את האינטרסים שלה? איזה תפקיד יכול להיות לה? מה היא יכולה לתרום? אז אני אגיד שאירופה מאוד רוצה להיות סביב השולחן כחלק מהשחקנים שמעצבים את האזור הזה ובייחוד את הפתרון המדיני בין ישראל לפלסטינים. אני לא בטוחה שהיא יכולה לעשות את זה בלי ארצות הברית. צריכה את ארצות הברית סביב השולחן והיא צריכה ממשל שהוא או ממשל ביידן או דומה לממשל ביידן. היא לא תדע לעבוד אם יהיה ממשל טראמפ נוסף. זה דבר אחד. עכשיו, אירופה יכולה לתרום לאזור כמה דברים. דבר ראשון, יש לה חזון, יש לה מודל משל עצמה להשכנת שלום. ואירופה חשוב לה גם מאוד לייצא את המודל הזה לאזור. עכשיו זה נשמע לנו, כן, אני אלך לשיר אחר, אופה, פה זה לא אירופה. אנחנו במזרח התיכון. מה אתם רוצים עכשיו מחזון אירופי, האיחוד האירופי, כן, צרפת וגרמניה, אנחנו לא צרפת ולא גרמניה. זה ישראלים פלסטינים, זה שתי דתות שונות, זה קיצוניים, זה מטורללים מכל מיני סוגים אחרים. עכשיו, אם אני הולכת חזרה למודל האירופי, צרפת וגרמניה זה לא סיפור של לוי דווי, זה לא סיפור אהבה, זה סיפור של חשדנות, המון חשדנות והמון פחד של צרפתים מול גרמנים. התהליך של האיחוד האירופי שמתחיל בקהילת הפחם והפלדה, הוא ניסיון לפקח על גרמניה כדי שהיא לא תתעצם מחדש ותקום על צרפת. היא סיפור של חשדנות, של חוסר אמון ושל המון פחד. היום אנחנו במקום אחר, 70 ושנה אחר כך. היום באמת קשה לנו לחשוב על מלחמה בין צרפת לגרמניה. אז דבר ראשון מודל, וללמוד מה המודל, וללמוד מאינטגרציה אזורית, שתכף אני אגיע לזה, כי זה הסיפור הגדול שיכול, זה סיפור ההזדמנויות הגדול שיכול להיות פה, ושאירופה מוכנה להשקיע בו. אז הדבר השני זה באמת הגזרים, ההזדמנויות שאירופה מוכנה להשקיע ולתת. עכשיו, אני חוזרת רגע ל-2013. שנה לפני שתהליך השלום בין ישראל לפלסטינים, שקרטע וקרטע וקרטע בתקופת אובמה, שנה לפני שהוא מת, האירופים בדצמבר 2013 מציעים לישראל משהו שנקרא SPP, Special Privilege Partnership, שותפות פריבילגית מיוחדת. ולפלסטינים. לישראלים, נכון, ולפלסטינים. היא אומרת, היה ותגיעו להסכם שלום, אני נותנת לכם חבילת תמריצים, עוד כמה דברים שככה יעזרו לכם להגיע למקום הזה של הסכם קבע. ישראל אפילו לא טורחת לענות, ולא הפלסטינים. עכשיו, מה בספטמבר האחרון, לפני 3 חודשים, ג'וזף בורל, שר החוץ של האיחוד האירופי עושה? הוא יושב עם סעודיה, בעזרת הליגה הערבית, מצרים וירדן, יושבים בכינוס מועצת האומות המאוחדות, בספטמבר בניו יורק, ויוצאים בהצהרה משותפת, האיחוד האירופי עם השחקניות הערביות, ואומרים, אנחנו יוצאים במה שנקרא Peace Day Effort, איזשהו מאמץ להגיע לשלום. אנחנו רוצים להתניע מחדש את הדיבור על תהליך שלום בין ישראל לבין הפלסטינים. ואנחנו ניתן לכם חבילת תמריצים, ועכשיו זה לא רק האירופים, זה גם קשור להסכמי אברהם, וזה גם קשור לנורמליזציה עם סעודיה, וזה גם קשור למה שביידן אומר בכינוס ה-G20 בספטמבר. בואו נעשה מסדרון כלכלי שיעבור מהודו, דרך איחוד האמירויות, סעודיה, יגיע לירדן ולישראל, לאירופה. יש פה הזדמנות לאינטגרציה אזורית שאתה מסתכל על זה, וזה נראה חלום שישראלים, אולי לפני 20-30 שנה חלמו, בואו נהיה חלק מהאזור, בואו נעשה פה אינטגרציה, בואו באמת נפתח את האזור לטובת כולם. זה באמת המזרח התיכון החדש. אז אלה ההזדמנויות הגדולות שעומדות על הפרק, שאירופה מוכנה לתת המון תמריצים. אבל, מצד שני, אם לא יהיה פה אופק מדיני, שממשלת ישראל תהיה מוכנה לשים על השולחן, הסרבנות הזאת שנתניהו דבק בה, לפחות עד לימים האחרונים, יכולה להביא למקלות, ויכולה להביא, פעם קראו לזה צונאמי מדיני. אני כרגע לא רואה צונאמי מדיני בא מאירופה, צריך לזכור שאירופה היא שותפת הסחר מספר 1 של ישראל,
אני לא רואה צונאמי מדיני, לא רואה יכולת הסכמה באירופה על כזה צונאמי, אבל אנחנו מתחילים לראות סנוניות. והסנוניות מגיעות שוב בתאום טרנס-אטלנטי, ארצות הברית מדברת על סנקציות נגד קיצוניים אלימים מקרב המתנחלים, נערי גבעות למיניהם, שנוקטים באלימות נגד פלסטינים, ואירופה יחד עם ארצות הברית. זאת אומרת, יש לנו 9 מדינות מהאיחוד האירופי, אבל סך הכל 15 מדינות שכבר מתחילות לדבר על זה, אנחנו רואים את ההתחלה הזאת. אז יש גם מקלות לאיחוד האירופי שהוא יכול להפעיל בהקשר הזה. תודה מאיה. את מתארת מציאות שהתמריץ האירופי מתחבר ליוזמת השלום הערבית. איך אומרים, ערכו את השולחן, ערכו את החגיגה, רק הכלה והחתן לא הגיעו פנימה. בר, את תיארת קודם לכן את העקרונות המנחים של תפיסת הקיימות המדינית אקלימית, ואני רוצה לשאול אותך איפה הם צריכים או יכולים לבוא לידי ביטוי כשאנחנו מסתכלים על היום שאחרי המלחמה. תודה, ואני גם אתחבר לדברים שמאיה ושירה אמרו תוך כדי. אז קודם כל, אם עצרתי מקודם בלדבר על הסוגיה של בריאות הציבור בעזה מחוברת לבריאות הציבור בישראל, אני חושבת שאיזשהו צעד מאוד חשוב וראשון שצריך לקרות כבר במיידי עם השפעות לטווח הארוך, זה להסתכל על כל הנושא של סיוע הומניטרי, לבנות לזה איזושהי אסטרטגיה מקיפה להתמודדות איתו עם סיוע הומניטרי לשמירה על בריאות הציבור, מתוך הבנה שזה אינטרס ישראלי וצריך לנהל את הדבר הזה, זה איזשהו צעד ראשון יחסית פרקטי. אם אני עושה זום אאוט, אז אני אגיד שכרגע אנחנו מחלים הרבה מאוד משאבים. אנחנו נלחמים על קרקע מאוד קטנה ומחלים את רובה והופכים אותה להרים של פסולת, ואני חושבת כשאנחנו נסתכל על בנייה מחדש, אנחנו נצטרך להתחיל לשאול איך אנחנו משקמים משאבים ואיך אנחנו מייצרים משאבים חדשים, כי אם נצליח להגדיל את המשאבים המשותפים שלנו, יכול להיות שזה קצת יקל על מערכות היחסים. אפשר לחשוב על איים מלאכותיים לגידול מזון בים, או על לקחת הריסות בניינים ולבנות מחדש, אבל צריך להתחיל להיות יצירתיים עם הפיתוח שלנו של המשאבים. אני גם אגיד שאם נסתכל על הבנייה מחדש, על תהליכי הבנייה מחדש, ונשים אותם תחת מטריה, כי בסוף צריך לבנות מאפס את המרחב. ויש בזה איזושהי, בצורה מעוותת, יש בזה איזושהי הזדמנות, כי אתה כבר נצטרך לבנות על פי הסטנדרטים של העולם החדש. והסטנדרטים האלה הם כמובן אנרגיות מתחדשות וכלכלה דלת פחמן, ואנחנו צריכים, אני חושבת שזה יאפשר לנו גם למשוך כספים שאולי היינו יותר רוצים למשוך, גם להסתכל על המרחב בהיבט שמחזק קהילות מקומיות ומשאבים מקומיים, ויכול להיות לזה הרבה מאוד ערך. ועוד איזשהו היבט שהעולם החדש מציע, זה להשתמש בטכנולוגיה כדי לשקף מידע לציבור. אם עכשיו תהיה לנו שליטה וידע גם לגורמי ממשל, אבל גם לציבור על הניטור של החשמל ולאן הוא מגיע ומי משתמש בו, זה יעזור לנו גם לבנות אמון בין הצדדים וגם לספק צרכים מסוימים. אז זה גם עוד איזושהי נקודה חשובה, ולבסוף אני אתחבר מאיה למה שאמרת, העולם החדש זה חיבוריות, זה אינטגרציה, והיכולת לפתור או להגיע לאיזושהי התקדמות בתוך המערכת של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, יש בה הזדמנות למזרח תיכון חדש אמיתי ולאינטגרציה שבטוח תטיב איתנו בהתמודדות עם משבר האקלים וגם בעוד הרבה מאוד היבטים שונים. תודה בר. הדוגמאות שנתתם בעיקר מעולם הפיזיקי, הם הכישו לנו אולי את העקרונות, אבל כמו שאת תמיד אומרת לי, זה לא רק פיזי, זה גם חברתי, וגם כלכלי, וגם פוליטי. העקרונות המנחים האלה הם רוחביים. והזכרת את הנושא של החיבוריות, ואני רוצה לחזור אלייך, מורן. את דיברת על התפקיד האפשרי של מדינות המפרץ ביום שאחרי המלחמה. שמענו גם אחרים במהלך הימים האחרונים מעניקים תפקיד משמעותי מאוד למדינות המפרץ ביום שאחרי המלחמה. מסדרים לעצמם מה יהיה התפקיד של ערב הסעודית ושל איחוד האמירויות וקטר שכן תהיה או לא תהיה.
אני רוצה לשאול אותך, עם ההיכרות שלך לעומק של אותן מדינות, האם הציפיות של ישראל ממדינות המפרץ בכלל קשורות למציאות בנוגע לתפקיד שלהן ביום שאחרי? אז אם אנחנו כבר בענייני שבירת קונספציות, אז אני רוצה לציין שתי קונספציות שעדיין אני רואה שמדינאים אוחזים בהן. אחד זה הרעיון שערב הסעודית ואיחוד האמירויות יסדרו פה את האזור והכל, ואני רואה בכמה נוחות, כמו שאתה אומר, שולפים את השם הזה. כן, האמירויות יבואו וישקמו וסעודיה ונזיז קצת את קטר הצידה וזה יסתדר. אני שנייה מבקשת לערער על התפיסה הזאת ולהגיד שהם לא יבואו לכאן בכל מחיר, הם לא ישקמו בכל מחיר, הם ירצו לראות ערבונות, הם ירצו איזשהו ביטחון שהכסף שלהם הולך למשהו שהוא אפרופו בר קיימא. והיום מדינות המפרץ בכלל כמעט ולא מדברות במושגים של שיקום, אנחנו דיברנו על זה, אלא יותר במושגים של השקעה. ואם הכסף הזה לא יחזור אליהם באיזושהי צורה, אם הם לא יראו איזשהו עוגן אסטרטגי, מדיני, ארוך טווח, אלא יבינו שבסבב הבא כל הכבישים והשכונות והנמלים שהם בונים שוב יהרסו, אני לא בטוחה שהם כל כך ימהרו להיות חלק מהפתרון הזה. אז אני רוצה שנייה לשים את זה על השולחן ולהגיד שאנחנו באמת צריכים להציע למדינות המפרץ משהו שהוא הרבה יותר בר קיימא ושיש לו עתיד מדיני יותר מוצק. אנחנו צריכים לשכנע אותם שיש להם סיבה להיות כאן ולהשקיע באזור הזה, גם במקום כמו רצועת עזה. זה דבר אחד. הדבר השני קשור לקטר, שאנחנו יודעים כמה היא מדינה שלא יושבת טוב בגרון לרוב הציבור בישראל, לאור ההבנה שזה גורם שחיזק את החמאס וממשיך לחזק אותו, מייצג אותו, מדינה שמארחת גורמי טרור, מדינה שמקדמת שיח שמעודד אלימות באל-ג'זירה וכו'. אבל חלק מהתפיסה של היום שאחרי, זה בסדר, עכשיו היא תעזור לנו לשחרר את החטופים במשא ומתן, ואחר כך אפשר יהיה לשים אותה בצד. גם פה אני חושבת שיש איזושהי טעות תפיסתית. קטר לא הולכת לשום מקום, היא מדינה חשובה מדי, היא מדינה חזקה ועוצמתית מדי, באזור ובעולם כולו, בשביל לבודד אותה מדינית, כלכלית, אי אפשר יהיה לעשות את זה. גם אם ישראל לא תעזור לה להעביר מזוודה אחת, אז היא תמצא את הדרכים לעשות את זה. דרך אגב, היא משקיעה לא רק בעזה, היא משקיעה גם ברשות הפלסטינית ובגדה המערבית, במזרח ירושלים, ובעוד אינטרסים של הפלסטינים. היא נמצאת בכל מקום, הידיים שלה ארוכות, והיא יכולה להגיע לרמת השפעה מאוד מאוד גבוהה בזירה הפלסטינית, גם מבלי שישראל עוזרת לזה לקרות. כמובן, עצם העובדה שאנחנו נתנו לזה לגיטימציה לא מאוד עזר. ולכן, ההמלצה שלי, לאור ההבנה שהתפקיד הסעודי והאימרתי צריך לקחת אותו רגע בערבון מוגבל וצריך להילחם עליו, ולעומת זאת התפקיד הקטרי הוא כאן וצריך גם לראות איך מתמודדים איתו. אני חושבת שצריך לייצר מערכת חדשה של איזונים ובלמים, שבמערכת הזאת אנחנו מדברים על מדיניות של גיוון. לא לתת לשחקן אחד להשקיע ברצועת עזה כמו קטר, שעשינו עם קטר או בתקופות מסוימות עם מצרים. לייצר איזושהי קופה משותפת, איזשהו תקציב משותף של מדינות, לא רק המפרציות, אלא גם מדינות אחרות בעולם, שלא יהיה כביש אחד, שאני אומרת את זה אולי בצורה קצת קיצונית, שיבנה על ידי כסף שצבוע על ידי מדינה מסוימת. זה צריך להיות בשותפות. מדינת ישראל צריכה שתהיה לה אפשרות לגוון את מנגנוני ההשפעה בזירה הפלסטינית והישראלית, ושתהיה לה אפשרות לתמרן בין השחקנים האזוריים. וזה אחד הלקחים שאנחנו חייבים ללמוד מהאירוע הזה, שבו היום אנחנו כל כך תלויים בקטר וגורמים אחרים, שקשה לנו להתנהל מולם. חייבים לגוון את השותפות שלנו גם בזירה הפלסטינית. אוקיי, את הענקת משימה מאוד מורכבת למי שאמור להוביל מדיניות שכזאת, גם בעצמה עם הרבה אתגרים, אבל היא בהחלט לא עולה עם השיח הציבורי הנפוץ כרגע בתוך ישראל, והיא מתחברת בהחלט לנושא של החיבוריות שהוזכרה כאן קודם לכן.
אני באופן אישי יכול להמשיך ולשוחח איתכם עכשיו עוד שעות, וגם הציבור היה מרוויח מזה, אבל הקשב בתקופתנו הוא קצר, ולכן אנחנו נאלצים לסיים. אני רוצה להודות לכם. תודה, שירה, בר, מאיה, מורן. אנחנו נמשיך. אלה חוקי הפורמט, אבל אנחנו רגע שמים נקודה. והשיחה בינינו הייתה חשובה מאוד כדי להזכיר לציבור שהמערכה בעזה היא לא רק עניין ישראלי, היא מעניינת רבים, ורבים מעורבים בה, ורבים תלויים בה, וגם אנחנו תלויים באחרים. אנחנו לא לבד, ואנחנו לא יכולים לסדר לעצמנו את הקוביות איך שאנחנו רוצים, וכולם יעמדו דום ויקבלו, ואני חושב שהצלחתם להבהיר לנו את זה באופן די ברור. הכנס שלנו התמקד בדיון של היום שאחרי המלחמה. וזאת השאלה המרכזית והאסטרטגית שצריכה לפתוח כל מהדורת חדשות שמשודרת היום במדינת ישראל. לאן אנחנו הולכים? כל פוליטיקאי או מדינאי שמרואיין צריך לשאול אותו על היום שאחרי המלחמה. לאן אנחנו הולכים? מה החזון שלך ומה התוכנית שלך להגיע לשם? להימנע מהגדרת היעד אליו אנחנו רוצים ללכת, זה פשוט הוספת חטא על פשע ההפקרה הקודמת. זו ממש בגידה נוספת בציבור הישראלי הנפלא, ששואל את עצמו, אוקיי, אז עבור מה אנחנו נלחמים? עבור מה מקריבים עכשיו את החיים בעזה? עבור מה משלמים מחירים אדירים במשק הישראלי? עבור מה עשרות אלפי פליטים ישראלים בתוך גבולות המדינה לא חיים בבתיהם? לאן אנחנו הולכים ומה המטרה? הציבור הישראלי מאוחד בתפיסה שיש למוטט את החמאס. אין אחד שלא יחתום בשתי ידיים על המטרה הזאת. אבל השאלה היא איך עושים את זה. כמה מחבלים צריך להרוג כדי למוטט את החמאס? כמה פעמים צריך להרוג את מנהיג החמאס החדש או המחודש כדי שנבין שניתן לפגוע לתקופה מסוימת ביכולות הצבאיות של החמאס. וזה חשוב לעשות את זה. אבל הדרך היחידה למוטט את החמאס היא לחזק את האלטרנטיבה לו. היא לבנות אלטרנטיבה אחרת. ואת זה אומרים מומחים גדולים ממני. האויב האמיתי של החמאס הוא תהליך מדיני. ליישום פתרון שתי המדינות, בין ישראל לבין הפלסטינים. רוצים למוטט את החמאס? הנה, יש לנו תוכנית עבודה. היא תיקח זמן, היא מורכבת, היא קשה, אבל היא תוכנית העבודה היחידה שאני מכיר שתשיג את המטרה למוטט את החמאס, שמוסכמת על כולם. ה7 באוקטובר הציג לנו תמונה ברורה. תפיסת הביטחון הישראלית קרסה וחייבת עדכון. זה לא רק גדר חכמה שקרסה, גם המרכיבים האחרים של תפיסת הביטחון קרסו. לא הייתה הרתעה, לא הייתה התראה, וכפי שאנחנו רואים גם עכשיו, כנראה לא תהיה הכרעה צבאית. לא הרתעה, לא התראה, לא הכרעה. אז עם מה אנחנו נשארים? עם עוד מאותו דבר? לא למדנו כלום מה7 באוקטובר? אז אם נחליף את הגדר בגדוד של חיילים, לא יפרצו אותו? זה לא עדכון של תפיסת הביטחון, זה להשתמש בכלים אחרים עם אותה תפיסת ביטחון. אם אנחנו לא מוסיפים רגל מדינית לתפיסת הביטחון, אנחנו לא נצליח להשיג ביטחון. ההיסטוריה שלנו מלמדת אותנו שוב ושוב בדיוק את הלקח הזה. אנחנו מסרבים ללמוד כנראה. היכן שהושג הסדר מדיני, הושג ביטחון, ולהפך. נכון לעכשיו ללחימה יש שתי מטרות. מיטוט החמאס והשבת החטופים. השבת החטופים זו משימה שאנחנו יודעים למדוד. אם הם חזרו בחיים או לא חזרו בחיים. והיא מוגבלת בזמן. זה או עכשיו או ייתכן שלעולם לא. מיטוט החמאס זאת כאמור משימה מורכבת והיא תיקח זמן. חשוב להבין את זה. יש לתעדף לכן את השבת החטופים. על פני הניסיון להשיג תמונת ניצחון צבאית שמלבד לעשות לנו נעים או להשקיט את רגשות הנקם שלנו והזעם, לא תשרת את המטרה שאנחנו מסכימים עליה. אנחנו במכון מתווים וקרן ברל כצנלסון עובדים קשה כדי לסרטט את הדרך קדימה. זו דרך לא פשוטה, היא מורכבת, יש בה הרבה מהמורות, אבל זאת הדרך להשיג שלום וחיי ביטחון בני קיימה.
דוקטור רוברט צנני, שמוביל את הצוות, הציג בפתיחת הכנס את מפת הדרכים לשם. אנחנו נמשיך לעבוד קשה כדי להבין איך עושים את זה ולבנות את הלבנים במפת הדרכים. להציג ולשכלל את המרכיבים שלה ולדחוף קדימה את מי שיכול גם להוביל אותם ליישם את זה. אתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחרי הפרסומים שלנו, אנחנו ממשיכים לפרסם ולפתח ולהצטרף אלינו. אני רוצה להודות בשלב הזה, לכם הצופים בבית, על זה שהקדשתם את הזמן לדיון מדיני, אסטרטגי. בדרך כלל לא מתנהל על המרקעים כרגע היום. ואני רוצה להודות לקרן אברט על השותפות ארוכת השנים איתנו, ולקרן החדשה לישראל על התמיכה בעבודה המשותפת של מכון מתווים ושל קרן ברל כצנלסון. ולהודות למשתתפים הרבים שלקחו חלק, לצוותים של מתווים ושל מכון ושל קרן ברל כצנלסון. ולמפיקי הכנס הנפלאים, ריף יצחקי וקים נוח, תודה רבה לכם על ההפקה הזאת. ואני מאחל לכולנו ימים שקטים של שלום, של מנהיגות ראויה לציבור נפלא, והמשך אמונה באדם, למרות הזוועות של העולם. אז אנחנו נייחל ביחד לשובם המהיר והמיידי של החטופים בחיים ובשלום. שלום, שלום.